כשהאדמו"ר הזקן יצא מהמאסר, היום בי"ט כסלו, הוא שלח מכתב לצדיק, הרב הצדיק רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שהיה מחותנו, והוא סיפר לו על הגאולה שלו. במכתב שכותב אדמו"ר הזקן, הוא מספר שהוא קרא תהילים, ובזמן שהוא אחז במזמור נ"ה, כי ביום שלישי לפי החלוקה השבועית קוראים את התהילים ממזמור נ"א ועד ע"ג, הוא אחז במזמור נ"ה, וברגע שהוא אמר את המילים, לפני שהוא קרא את המילים, פדה בשלום נפשי, כי ברבים היו עמדי, הוא התבשר שהוא נגאל. מאז בהתוועדויות של י"ט כסלו, כמו שעכשיו, ניגנו את הניגון המפורסם, פדה בשלום נפשי. והרבה מאמרי חסידות שנאמרו על ידי האדמו"רים בי"ט כסלו, פותחים בפסוק פדה בשלום נפשי. הפסוק הזה דורש ביור. הפסוק אומר, פדה בשלום נפשי מקרב לי, כי ברבים היו עמדי. אם היה קרב והיה מלחמה, זה לא שלום. שלום ומלחמה זה דברים הפוכים. אם זה שלום, אז זה לא בא מקרב. שלום זה מצב שאדם שלב, רגוע. פדה בשלום נפשי מקרב לי. איך מחברים בין השלום והקרב? ומה זה קשור לעניין של י"ט כסלו? הרי י"ט כסלו זה יום שמן השמיים נתנו אישור לדבר חסידות, להסביר חסידות. איך זה מתחבר עם הפסוק פדה בשלום נפשי? שמעתי מהרבי בהתוועדות של י"ט כסלו, הרבי כל שנה היה מדבר בהתוועדות של י"ט כסלו על העניין של פדה בשלום נפשי. נקודת הדברים שהשלום מתחיל בתוכנו. הרי האדם נשלח לעולם הזה נשמה בגוף. הנשמה נר השם נשמת אדם. הנשמה כל הזמן רוצה לעלות כלפי מעלה. הגוף, הנפש הבעמית, מושכת לכיוון מטה. ויש לנו שליחות אלוקית, ואנחנו צריכים להצליח בשליחות הזו נשמה בגוף. ויש כאן מלחמה. הנשמה אומרת שהיא מחפשת רק את השם, והגוף מספר שהוא רוצה רק את עצמו. איך עושים ביניהם שלום? שיש שניים שהם הפוכים, יש אפשרות אחת שאחד מהם יתגבר על השני, יש אפשרות שהם יגיעו למצב שהם נעשים שותפים ואוהבים. בכלל בעולם ששניים נלחמים, אז כל אחד רוצה להראות את העוצמה שלו. אני חזק ואני גיבור ואני אכניע אותך ואני אשמח אם אתה תהיה תחתיי. זה מה שהוא רוצה. תורת החסידות מדברת בסגנון אחר לגמרי. תורת החסידות מדברת בסגנון שיהודי צריך לחיות בשלום עם הגוף ונפש הבעמית. אבל הגוף והנפש הבעמית רוצים דברים אחרים, והנשמה רוצה דבר אחר. למצוא את חוט הקשר ואת החוט המחבר, שגם הגוף והנפש הטבעית ירצו להיות שותפים לשליחות של הנשמה בעולם הזה. וזה דבר לא פשוט. כי הגוף, כל אחד מאיתנו יודע מה הגוף צריך. מזון, מנוחה, זה מה שהגוף צריך. הוא לא מכיר בכל המושג הזה שיש כאן נשמה אלוקית, שהיא באה לעולם לתקן את העולם, לברר ולזכח את העולם, ולהתחבר ולחבר
את המציאות הגשמית עם בורא העולם. הגוף לא מכיר בזה, הגוף יודע מהצרכים שלו. איך מחברים, איך עושים את חוט הקשר ביניהם? זה בעצם מה שקרה בי"ט כסלו. בעולם שמדברים על י"ט כסלו מציינים את זה בתור חג גאולה של בעל התניא שיצא ממאסרו. זה הרבה יותר עמוק מזה. אם זה חג הגאולה שבעל התניא יצא ממאסרו, אנחנו יכולים לחגוג כל יום וכל שבוע, לחגוג מספר אירועים של גדולי ישראל שהיו במאסר ויצאו מהמאסר. לא זה הכוונה בחג הגאולה. חג הגאולה י"ט כסלו זה לגאול אותנו מהתפיסה שהנשמה והגוף חייבים להיות במריבה, או שהנשמה חייבת להכניע את הגוף. אפשר לחיות בשלום ובשלווה שהגוף יהיה שותף מלא לרצון הנשמה. כשאומרים את זה במילים זה נשמע מאוד מוזר ומאוד גבוה. הגוף יכול לרצות את מה שהנשמה רוצה? הגוף הכוונה לומר הנפש הטבעית של האדם, היא יכולה להרגיש את מה שהנשמה רוצה ולעשות את זה מתוך אהבה ומתוך שמחה. זה דבר שנשמע לגמרי לא מעשי. חג הגאולה י"ט כסלו, ההתוועדות שאנחנו יושבים ביחד, המטרה של ההתוועדות לגאול את עצמנו מהתפיסה שהחיים צריכים להיות כל הזמן במריבה או בהכנעה, אלא אפשר לחיות בשותפות מלאה הנשמה והגוף. מה זה קשור עם הגאולה? כי בעצם זה מה שהתרחש בגאולה. מה יהיה בגאולה? מה שאנחנו היום יודעים שיש יצר טוב ויצר הרע, שיש נפש אלוקית ונפש בעמית, וכל אחד מושך לכיוון אחר, זה חלק מהסימנים המובהקים שנמצאים בגלות. סימני הגאולה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך בשני יצריך, שגם הנפש הבעמית, גם היא תרצה להתקרב להשם. גם היא תרצה להתחבר להשם. לא שהנשמה תרצה להתחבר להשם, שאני ארצה להתחבר להשם. במילים פשוטות, יש רגעים שכל אחד מאיתנו שוכח על עצמו, והוא קצת מתעופף, והוא מתרומם, והוא נמצא במצב רוחני. לא זה י"ט כסלו. זה יכול להיות גם בלי י"ט כסלו. שיהודי ילמד דבר עמוק, והוא יתעמק ויתרומם ויתרומם למעלה, זה אפשר שאם אדם להבדיל אלף אלפי הבדלות, אם אדם לומד פיזיקה וכימיה והוא אוהב את זה מאוד, הוא יכול לשכוח על כל תאוות עולם הזה גם. בעל התניא כותב בתורה אור פרשת תולדות שחכמים הקדמונים מאומות העולם אהבו את השכל והשקיעו את כל חייהם בדברי חוכמה ושכחו על תאוות הגוף. על כל פנים לזמן רב. זה לא הנקודה של י"ט כסלו. ולכן י"ט כסלו נקרא חג הגאולה, כי זה מעין מה שיהיה בגאולה. כמו שבגאולה המצב האידיאלי יהיה שהנשמה והגוף יעבדו כשותפים. שהיצר הטוב והיצר הרע לא יהיו מנגדים אחד לשני. הם יהיו באהבה ובשותפות. זה ההתחלה של י"ט כסלו. הנקודה הזאת היא מתחילה בי"ט כסלו. כשאנחנו יושבים עכשיו בהתוועדות י"ט כסלו, אנחנו צריכים להבין מה המשמעות של היום ואיך אנחנו נכנסים לזה. איך אנחנו בחיים הפרטיים שלנו משלבים שהנשמה לא תתגבר על הגוף, בפירוש לא, ושהגוף לא יתגבר על הנשמה, בפירוש לא, אלא שהנשמה והגוף יעבדו בשותפות, בשותפות אמת. במילים זה נשמע מאוד מאוד גבוה, אבל מי שלמד חסידות, ומי שלמד את ספר התניא, ומי שלמד את השיחות של הרבי, לומד איך אפשר לשלב שגם הרצונות הטבעיים שלך ביום יום, גם הם יהיו בשותפות עם הרצון הנשמתי. כמובן שזה עבודה יומיומית, אבל זה
הכלים וזה הסגנון של עבודת השם על דרך החסידות. שמתאספים ביחד בהתוועדות, היום יש הרבה הילולות ויש הרבה מסיבות וכולם קודש להשם. אבל ההתוועדות של י"ט כסלו זה התוועדות בסימן איפה אני בפדיעה בשלום. איפה אני חי עם עצמי בשלום ובשלווה. איפה החצי העליון של הגוף והחצי התחתון של הגוף מתחברים ביחד. הרי הגמרא אומרת שהיה איזה אפיקורס מין שאמר, אני גם מאמין בהשם. החלק העליון שלך, הראש והמוח תיתן לבורא העולם. מהמעיים ומטה זה שלך. מה, אתה רוצה לתת את זה להשם? מה, השם צריך מזלג? הוא צריך כפית? מה, הוא צריך את האוכל שלך? הוא צריך את הלב שלך? הוא צריך את המוח שלך? הוא צריך את הרגעים המרוממים שלך? אבל הוא לא צריך אותך. מתי שאתה חי בעולם הזה, העיקר שלא תפריע לחלק העליון. אבל החלק התחתון יכול להיות גם שותף לעבודת השם, ושותף מלא. זה דבר שהוא לא מתקבל על השכל. זה י"ט כסלו. י"ט כסלו זה יום שעל זה אנחנו יושבים ביחד בהתוועדות שבט אחים גם יחד, להתחבר לעצמנו ולמצוא את הנקודות המשותפות בתוך עצמנו. חג הגאולה שלי, לא של אדמו"ר הזקן. חג הגאולה שאני... אז מה, אני אהפוך לצדיק? לא, אתה תהפוך לצדיק. תישאר אדם נורמלי, אבל תחיה בשותפות מלאה עם עצמך. תחיה בשלווה אמיתית עם עצמך. לא שהגוף מתגבר על הנשמה, ולא שהנשמה מתגברת על הגוף. לחיות בשותפות מלאה. במילים זה עובד בקלות. כדי לחיות את זה צריך ללמוד חסידות, צריך להגיד לחיים. שאומרים לחיים, מה הסיבה שאומרים לחיים? הסיבה שאומרים לחיים לעשות שותף גם את הגוף. כי ללמוד חסידות לא תמיד הגוף מרגיש את התענוג. אבל שיש לחיים ויושבים ביחד ויש על השולחן דברים שאפשר לברך עליהם את השם, והנפש הבעמית מרגישה שגם לה זה כדאי. כי לא כל ערב יושבים חסידים ביחד, אז היא אומרת לבוא להתוועדות זה גם משתלם, זה גם כדאי, זה גם טוב. אז אתה מכניס אותה בדלת האחורית כדי שגם היא תהיה שותפה בעבודת השם. חיים לחיים. יא דדה יא דדה דדה יא דדה
בכלל, תגיד לך שיש מקום. אנחנו שותפים באורות, כמו שאומר רבי מנחם, אנחנו שותפים באורות. כל אחד מאיתנו שותף בשליחות האלוקית לעשות לקדוש ברוך הוא דירה. אני רוצה לספר סיפור מבעל התניא שייתן הסבר על מה שדיברנו, כי רבי מנחם שואל שאלה טובה. הוא שואל, איך ייתכן לומר שהנשמה והגוף יעבדו בשותפות? הרי אנחנו יודעים ומלמדים אותנו כל הזמן שהנשמה זה הדבר העיקרי, ואת הגוף צריכים כמה שפחות לשים אותו בצד, ופה פתאום שומעים מילים חדשות שהנשמה והגוף צריכים לעבוד בשותפות. אז מה קורה כאן? זה הפך כל העניינים. שוברים פה את היסודות שעליהם עומדים כל המרצים וכל הדרשנים מאז בריאת העולם. אז מה קורה פה? זה לא רק בשותפות, אלא זה לא מעל זה וזה לא מעל זה. כן, כן, עוד פעם. לא שהנשמה תתגבר על הגוף, ולא שהגוף יתגבר על הנשמה. לא שהנשמה תתעלם מהגוף, ולא שהגוף יתעלם מן הנשמה, אלא שיחיו בשותפות מלאה לגמרי. וכמו שכתוב בהלכה, ששותפים זה לא 50-50. שותפים, כל אחד מהם זה 100% על הכל. כי אם אתה אומר ששותפים זה 50-50, אין שום בעיה. יום אחד אני בעל הבית, יום אחד אתה בעל הבית, ונחיה בשלום. זה לא נקרא שותפות. שותפות הכוונה לומר ששנינו בעלי בתים כל רגע על כל העניין. ושנינו עובדים בשיתוף פעולה. זה שייך, זה אפשרי, זה נראה הזוי. ראשית כל מי אמר שזה צריך להיות. רבי מנחם אומר, הרי צריך את הגוף, שים בצד, לשים בצד. בעל התניא אומר, פדה בשלום נפשי. מה זה פדה בשלום נפשי? שאין קרב, אלא יש קירוב. המילה קרב, יש לה משמעות של קרב, יש משמעות של קירוב. כמה רגעים לחשוב, כמה רגעים, חב"ד דורש חשיבה. אם לא חושבים, הלחיים לא עוזר. אם חושבים, הלחיים לא עוזר, שמעתם מה הוא אמר? אם חושבים, אז הלחיים עוזר שמה שחושבים גם נכנס ללב. אבל אם לא חושבים, תרנגול, ראיתי תרנגולים לוקחים יין, שום דבר לא קורה. צריך דבר ראשון, הראש צריך להיות מלא בתוכן. אם הראש מלא בתוכן, אז המשקה זה כמו מצית. אתה מדליק מצית, פתאום הכל בוער. אבל קודם צריך עצים. אם אין עצים, אז אי אפשר להדליק את המדורה. מי נתן לנו את הגוף? בורא העולם. הוא עצם הטוב להיטיב. הוא טעה בנתינה מה שהוא נתן לנו את הגוף? לא. לא. מי נתן לנו את הנפש הטבעית הבעמית? בורא העולם. מי נתן לנו את היצר הרע? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הוא עצם הטוב להיטיב. כל המילים הכי טובות אנחנו אומרים עליו. והפה שלנו דל מלהסביר מה הפירוש הטוב האמיתי והמוחלט. אבל מה שאנחנו יכולים לדבר אומרים טוב מוחלט ושלם. הוא לוקח נשמה שהייתה בגן עדן, והייתה בלי גוף ובלי יצר הרע ובלי קשיים ובלי הפרעות ובלי אתגרים ובלי ניסיונות, והוא שולח אותה לגוף, והגוף מספר סיפור אחר לחלוטין. עולם הזה מספר סיפור אחר לחלוטין. עולם הזה מספר שהחומר קובע, שהכמות קובעת, שמן דאלים גבר, שמי שיש לו יותר ממון הוא הבעל הדעה, בעל המאה. עולם הזה מספר מישהו נראה יותר בפרסומת הוא זה שיותר קובע. עולם הזה מספר, והוא מספר סיפור עם קבלות. עם קבלות. זה לא סיפור שאתה מאמין לזה. אני רואה את זה בשטח. בורא העולם לוקח את הנשמה, אלוקי נשמה שנתת בי תאורה, מביא אותה לגוף ולעולם הזה. והוא אומר לך שהעולם הזה נקרא עולם הקליפות. והעולם הזה נקרא עולם תחתון שאין למטה ממנו. והאבא, האוהב והטוב המושלם והמוחלט, שולח את בנו יחידו להיות כאן בעולם הזה בשליחות. דבר ראשון, אם האבא האוהב שלח אותנו, זאת אומרת שכאן יותר טוב משם. אם שם היה יותר טוב מכאן, היה משאיר אותנו בגן עדן. אם הוא מביא אותנו לעולם הזה,
זאת אומרת שכאן זה יותר טוב מלמעלה. היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך, השמיעיני. אני שואל אותך, בגנים, גן עדן העליון, גן עדן התחתון, יושבים שם נשמות שכבר לא ראו את עולם הזה עשרות, מאות ואלפי שנה, והם שם אומרים, דבר אתה. מה אני יכול כבר לדבר? אני יכול להגיד, מה שלומך? איך אתה מרגיש? אני אוהב אותך. בואו נעשה מצווה ביחד. שמה, אתה יודע מה מדברים שמה? שמה יושב רשב"י, יושב האריזל, יושבים כל הצדיקים, מדברים סודות התורה, נהנים מזיו השכינה. הם מספרים לך שאלו שיושבים שם בגנים, מה קורה פה? מה? אני הייתי צריך להיות עם טלפון חוץ למעלה, לא. וכל יום שישי אומרים את זה ואף אחד לא דופק על השולחן ואומר, רבותיי, אני מוחה. איך זה יכול להיות שרבי שמעון והאריזל וכל הצדיקים בעולם האמת בגן עדן מקשיבים מה שקורה, וזה מה שאומר שלמה החכם מכל האדם, ובזה מסיימים את שיר השירים שהוא קודש קודשים בכל ערב שבת. שנכנסים לקדושת השבת, אתה מכריז, אני נכנסתי לשבת, אני שומר את השבת, יהי רצון שכל הצירופי אותיות, כל הסודות הגנוזים, אתה אומר, אתה יודע, מי שיושב למעלה בגנים, בלי יוצא מן הכלל, אתה לא אומר אלו שיושבים שם עמי הארצות, מי שיושב בגן עדן זה כבר צדיקים גמורים, כולם בלי יוצא מן הכלל, גנים לשון רבים, גן עדן עליון וגן עדן תחתון, בעולם הבריאה ובעולם היצירה, חברים, לפי שאין בהם לא קנאה, לא שנאה ולא תחרות, מקשיבים לקולך, השמיעיני. תגיד כבר איזה עוד מילה, תגיד עוד לחיים, תגיד עוד משהו, רוצה להקשיב למה שאתה אומר. למה? כי כאן בעולם הזה זה יותר טוב מאשר בגן עדן. יפה שעה אחת בעולם הזה מכל חיי עולם הבא, לא מכיוון שהעולם הזה זה העולם של ההשקעה וקוצרים את הפירות בגן עדן. יפה שעה אחת בעולם הזה, כי עם הגוף ובגלל הגוף, עם היצר ועם הכוחות הטבעיים שהשם חנן אותנו, אפשר להגיע למקומות הרבה יותר גבוהים מאשר הנשמה בלי הגוף. ואם אנחנו נתעלם מהמתנה הנפלאה שקיבלנו, גוף גשמי ונפש הטבעית ועולם הזה, וננסה כל הזמן לברוח כאן לגן עדן ולחיות כאן בגן עדן בלי לשים לב לגוף, בלי לטפח את הגוף, שהוא יהיה שותף לעבודת השם, שהוא יגיד אני רוצה לעבוד את השם, הפסדת את כל העניין. הרי כל מה שבאת לעולם זה בשביל המציאות של הגוף והעולם הזה, כי עם הגוף אתה יכול לעשות הרבה יותר. מה ביאור הדברים בקצרה על כל פנים? זו סוגיה ארוכה בתורת החסידות, אבל נגיד בכמה מילים רק, היום י"ט כסלו צריך לדבר חסידות. זה הזמן שעכשיו כותבים לכל אחד כמה חסידות הוא ילמד שנה הבאה וכמה הוא יקלוט את החסידות. זה ראש השנה, היום מחליטים למעלה. יש אדם שעובר את העולם הזה ולומד הלכה, לומד תלמוד, לומד חומש, אבל לא זוכה ללמוד פנימיות התורה ולא חסידות. אבל מי שזכה להיות עכשיו בי"ט כסלו, הוא מחזיק בידית של אדמו"ר הזקן, והוא עכשיו מקבל כוחות מן השמיים, נותנים לו את האפשרות שהשנה הבאה תהיה שנה יותר חסידית, שנה יותר פנימית, שהוא יכיר יותר את פנימיות התורה, יכיר יותר את פנימיות נשמתו, יכיר יותר את הפנימיות של כל דבר בעולם ויחיה באופן פנימי. ולכן הרבי במברק שהיה שולח לי"ט כסלו, איך מתחיל המברק? לחיים, לחיים ולברכה, לשנה טובה תכתבו ותחתמו בלימוד החסידות ובדרכי החסידות. זה אמר אדמו"ר הרייץ, וזה כתוב בתניא, והרבי שהיה כותב מברק לי"ט כסלו, היה כותב את זה לכל המשתתפים בהתוועדויות. כלומר, שהיום זה יום שנותנים אפשרות להתחבר לפנימיות התורה. ופנימיות התורה היא מגלה את הפנימיות של הגוף. כלומר, אם מסתכלים על הגוף בתור מנגד לקדושה, תילחם איתו. אתה יודע, רבי מנחם, שאתה בא, יהודי ניגש אליך, ואתה רואה שהוא בא בתלונות. יש שני אפשרויות. אפשרות אחת שאתה תעמיד אותו במקום, ואתה, איך אומרים, תגיד לו כמה מילים כדורבנות אמיתיות,
והוא יהיה עם פה פתוח ויגיד סליחה, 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 והוא יצא החוצה בבושת פנים, ויכול להיות אופן שני, תשמע, אני רוצה להסביר לך, רוצה להבין, מה מעיק לך? אני יודע, אני ואתה רוצים את אותו דבר. זאת אומרת, שאתה יכול ללכת למישהו שהוא נראה לך במבט הראשון, כמישהו שהוא מנגד, לכאורה, מנגד למה שאתה רוצה לעשות, אבל אתה עם מילה טובה ועם כניסה לפנימיות שלו, הוא אומר, תשמע, אני נהפך להיות נסייע לך. כי אני לא הבנתי איזה עומק הדברים שאתה עושה. אבל עכשיו שהסברת לי את הדברים, לא ממקום של סמכות, אלא ממקום של שותפות, אני נהפך להיות אוהב ומסייע לך. עם הגוף אפשר לעבוד גם ככה. כל פעם שהגוף מגיע והוא רוצה משהו, אתה אומר לו, תשמע, אני פה הנשמה, אני בעל הבית, תיזהר, לא ייתן לך, בשום פנים ואופן, תהיה בשקט. אני פה בעל הבית, אני פה הנשמה, אתה, תהיה בשקט. יכול להיות שתצליח בזה קצת, אבל בסוף יהיה בומרנג, חזור. הגוף בסוף יתנפל עליך, והוא יראה לך שהוא יש לו אורות תקיפים בתוהו. בעולם החסידות, בסוד, בקבלה מבואר, שהשורש של הגוף יותר גבוה משורש הנשמה. והגוף שותק, זה סודות, כן, זה סודות בעזרת של שיעור חסידות שיהיה לדבר על זה. נקבע שיעור חסידות, מה הפירוש ששורש הגוף יותר נעלה משורש הנשמה. וברגע שאתה כל הזמן מדכא אותו, הוא אומר לך, חכה, אני עכשיו בשקט, חכה בפינה. ברגע שהוא רואה שאתה באיזה רגע ששנייה אחת הסחת את הדעת, הוא קופץ עליך ומתלבש עליך, וכל הרגעי קודש שהיה לך ככה בעננים, והתחברת עם הנשמה, הוא משכיח את זה ממך כלא היה כלל, והוא מראה לך שהוא בעל הבית עד הסוף. אבל אם, מתי שעוררת את הנשמה, שכנעת את הגוף עם מילים, עם הסבר, עם תובנות, שהנפש הטבעית והגוף, שזה הולך ביחד, יבינו שעבודת השם זה כדאי להם, ויהיה להם טוב כאן בעולם הזה, וזה תענוג שלהם, הם יהפכו להיות שותפים. זה במילים זה קל, לעשות את זה וללמוד איך עושים, מה צריך להגיד לגוף. אז מה אני אומר לגוף? אני עכשיו בא לבית הכנסת ללמוד שעה, שעתיים. איך אני משכנע את הגוף ואת הנפש הטבעית, שזה לא רק טוב רוחני לנשמה, שזה פשוט טוב גופני לגוף ולנפש הטבעית. כדי שהיא תגיד, אני אומרת לך תלך לבית הכנסת. לא אתה תגיד לי, אני אומר לך ללכת לבית הכנסת. איך עושים את זה? זה פדה בשלום נפשי. תורת החסידות נותנת כלים לאדם, שעבודת השם לא תהיה רק מצד הנשמה, אלא שעבודת השם תהיה גם עם הגוף. כי זה שקיבלנו את המתנה של הגוף, זה מתנה. זה לא שנתנו לנו משהו מאתגר להפריע, נתנו לנו משהו שיכול לרומם אותנו. תלוי איך תסתכל עליו. אם תסתכל עליו כאחד שנלחם איתך, וכל הזמן תזרוק לו חיצים, אז הוא יזרוק לך בחזרה חיצים. יגיד, אם אתה נלחם, בוא נלחם, אני ואתה נלחם ביחד. אבל אם אתה תגיד לו לכתחילה שבאמת בפנימיות הכוונה האלוקית שלו לעזור לך, ואתה תסביר לו למה זה טוב גם בשבילו, אז הוא יהפוך להיות שותף ומסייע. וזה עומק הדברים של פדה בשלום נפשי. בספר התניא, ובעיקר השיחות של הרבי, נותנים את הכלים לאדם לחיות בעולם הזה בשותפות מלאה, שהגוף והנפש יחיו ביחד. אמר מילה אחת לסיום בנושא הזה. אלו שלומדים בזוגיות, אז ברגע שאחד משני הצדדים חושב שהוא יותר משמעותי ויותר חזק או יותר רוחני או יותר, הפסדת את המערכה. אבל אם אתה מבין שיש פה שני צדדים, ששניהם משלימים אחד את השני, אתה מבין שכל אחד מקבלים דין מן דין. אין פה מישהו נותן ומישהו מקבל. יש פה בעצם עיגול שאין לו ראש ואין לו סוף. ואז שלום בית אמיתי. אבל כל פעם שאחד משני הצדדים אומר, אבל אני יותר גבוה ממך, ואני יותר גבוה ממך, אז גם אם פלוני יסכים לזה, אבל הוא יישאר מנגד שלך בפנים. ואתה לא נותן לי את המקום הפנימי שיש לי. ומכיוון שהשם שם אותנו נשמה בגוף, אז הוא נתן לנו כוחות שיש בגוף ביתר שאת. זה מה שאמרנו עכשיו, צריכים על זה לדבר כמה שעות וללמוד את הסוגיה הזאת. אבל רק כדי שלא תלך תוכל להירדם בלילה בשלום, בלי מלחמה. אז הסברתי קצת את הטיפה על קצה המזלג. במקום אחר הם משלמים על זה הרבה מאוד כסף. אנשים פה הולכים לא מבינים שיש דברים שאומרים בחינם, כלומר לא מבינים את המשמעות.
הדברים עמוקים, הבנתי, קלטתי, צריך באמת צריך לדבר על זה הרבה הרצאות. לא, כי זה גם פסיכולוגיה. אתה צודק. הבנתי גם פסיכולוגיה באוניברסיטה. נכון. לא, זה נחשב. אם מדברים מסמכות לא מצליחים, אם מדברים משותפות מצליחים. אנחנו גם למדנו לא סמכות, לא שותפות. אמא שלי הייתה מלמדת להיות נעל לזה שהוא הנעל שלך. זה נעל לזה שהוא נעל שלך. אנחנו גדלנו. אבל כשיש קרב בראש אני נותן. למרות שאנחנו להיות נעל לזה שאנחנו צריכות נעל שלנו. ברבע, כן, אין בעל. הוא אמר לי להפעיל את הגרוב. לאכול משהו, נו. ברכתי על זה שהכל, זה לא ברכה. היי. של כויח. הכל טעים מאוד. אני אכלתי, טעים מאוד. אני אוכל, מה שיש כאן אני אוכל. יש לי. חיים. סיפור. מדברים דברים עמוקים, זה טוב, אבל השעה עכשיו צריך לספר סיפור, נכון? סיפור זה תמיד טוב, זה הולך, וסיפור תמיד עם המון מסר. כשאדמו"ר הזקן הלך למאסר, היו לו חסידים דבוקים בו באופן לא רגיל. היו חסידים שהתעלפו, היו חסידים יצאו מהכלים. היו חסידים שהתענו, עשו תענית יום עד שהוא חזר בחזרה. כשאדמו"ר הזקן הגיע למאסר, בדרך הוא נתן הוראות לחסידים. בין ההוראות שהוא נתן, הוא אמר שאף אחד לא יבוא לעשות הפגנות ליד המבצר שאסרו אותו. בניגוד להיום, שהיום התעמולה, אם מישהו אז גזירת הגיוס, אז צריכים בכל רעש גדול לצאת לרחובות. אדמו"ר הזקן אמר לו, אני במאסר, תנו לי לבד, אני צריך קצת נופש, כביכול. תנו לי, שחסידים לא יבואו לשם. אני שמה. אתה מבין שחסידים כל כך רצו להיות קרוב אליו, הוא אמר לא, אני לא מסכים שאף אחד יבוא. הוא אמר יש חסיד אחד שמה בפטרבורג, שדרכו אם אני אצטרך משהו, הוא יהיה איש קשר. אדמו"ר הזקן גם במאסר, וגם אומר לחסידים לא לבוא אליו. תארו לעצמכם, חסידים נמצאים בכזה כאב, ולקחו אותו עם עגלה שחורה, שהעגלה השחורה היה סמל שהולך ולא חוזר. אם היה עגלה כחולה, משפט ויחליטו.
אבל אם זה עגלה שחורה, זה one way, זה אין אחד דינו, אין חלונות, שום דבר, זה אחד שהולך, צריך להיפרד ממנו. כשחסידים ראו שבאו לקחת אותו עם עגלה שחורה, אז הבינו שיותר לא רואים אותו, אז התעלפו, היה בחיות, אמרו הוא מורד במלכות. מורד במלכות גמרנו, מורד במלכות. אני נזכר מורד במלכות, היה איזה יהודי בכפר חב"ד שהוא נולד בקיבוץ וקראו לו נמרוד. ההורים שלו קראו לו נמרוד, והיהודי הזה התקרב לחסידות עד היום. אז הוא בא לרבי, הוא גר בכפר חב"ד, היום יש לו משפחה חסידית. הוא אמר לרבי, אני נולדתי בקיבוץ, וההורים שלי שיהיו בריאים צדיקים קראו לי נמרוד, ואני עכשיו עם זקן וכובע זה הנמרוד, יעמוד נמרוד. אני לא מרגיש, אני רוצה לעשות שינוי השם. אז הרבי אמר לו, לא, תישאר עם השם נמרוד. אז הוא לא הבין. הרבי אמר לו, אתה תהיה סמל למרוד בכל תאוות עולם הזה. אתה תמרוד בענייני עולם הזה, אתה תמרוד בכל השטויות. קח את המרידה, תמרוד. מה נזכרתי בזה? שהם אמרו שהאדמו"ר הזקן מורד במלכות. כן, האדמו"ר הזקן מרד בכל מה שמלכות רוסיה רצתה להנחיל נגד מה שיהודי צריך לחשוב. טוב, אז חסידים הקשיבו לאדמו"ר הזקן, בבקשה, והם לא הגיעו ולא נכנסו, לא התקרבו למבצר של אדמו"ר הזקן. אחר כך עוד פעם חסידים רצו להתקרב, אז אדמו"ר הזקן אמר לו, בשום פנים ואופן. הוא אמר שאף אחד לא יגיע. ובפרט הוא אמר, יש איזה חסיד שקוראים לו נוטה, רב נוטה, שהוא בשום פנים ואופן שלא ייתנו לו להתקרב. למה? לא ייתנו להתקרב. טוב, אז הגיעו הדברים שהאדמו"ר הזקן הזהיר עוד הפעם, שאף אחד לא יגיע, והוא אמר, ובפרט לא החסיד רב נוטה שלא יגיע. בסדר. חסידים קבלת עול, הרב אמר לא להגיע, לא הגיעו. אחרי שהאדמו"ר הזקן יצא מהמאסר, היה התוועדות וכולי, אז שאלו את האדמו"ר הזקן, רבי, למה מנעת מאיתנו לבוא להיות בסביבתך? אתם יודעים מה שהאדמו"ר הזקן ענה? אני מכיר את החסידים שלי, ויש לי חסידים שהם אנשים צדיקים, בעלי מדרגה. בפרט רב נוטה הזה, אם הוא היה מגיע ליד המבצר, הוא יכל לשרוף את המבצר בעיניים שלו. ואני לא רציתי שישרוף את המבצר. הוא אמר לי, הוא דיבר שהחסיד הזה, הוא מכיר את הדרגה שלו, שאם הוא היה עומד ליד המבצר, הוא יכל לשרוף את המבצר, מרוב הקדושה שלו. אז היו חסידים שהיה להם רוח הקודש, חסידים שעשו מופתים. היו חסידים בעלי מדרגה גבוהים מאוד, מאוד גבוהים. הוא אמר, אני לא רוצה. אז שאלו את אדמו"ר הזקן, ריבונו של עולם, אם יש לך חסידים כאלו שיכולים לשרוף את המבצר בלי לצעוק, בלי להוציא, איך אומרים, עגלות השפעה החוצה, רק יעמוד ליד המבצר והוא שם יראה את המבצר והוא יתחיל לחשוב מה שחסיד בעל מדרגה יכול לחשוב בייחודים שהוא יעשה, אז למה לא נתת לו? למה אתה צריך לעשות את כל לעבור את כל זה? אמר אדמו"ר הזקן, תשמעו את התשובה וזה המשך לנושא שדיברנו. אדמו"ר הזקן אמר כי התפקיד שלי לא לשבור את העולם, אלא שהעולם יסכים ויהיה שותף למה שאני מחדש. התפקיד שלי לא לשבור את העולם. אני יכול לשבור את העולם. אם החסיד שלי יכול לשרוף את פטרבורג, הרי איך היה? כולם יודעים, רק צריך להזכיר שהעולם יסכים איתנו. התפקיד שלי, ומי יסכים? קליפת רוסיה. לא שיסכים איזה בן אדם ברחוב, קליפת רוסיה, הצער, שהוא יסכים איתי. הדבר הזה קשור מאוד עם כל הסיפור של אדמו"ר הזקן. הרי ידוע שלקחו אותו עם ספינה, אבל לפני הספינה היה עגלה. לקחו אותו באיסור חג. הגיעו פעם ראשונה בחול המועד לקחת אותו. אדמו"ר הזקן שלקחו אותו למאסר, הוא היה בן... בדיוק אני אגיד לך, למה בערך? 53. הוא נולד בתק"ה, ולקחו אותו למאסר בתקנ"ט. הוא הסתלק אחר כך בתק"ג בן 68. אז שלקחו אותו למאסר, לקחו אותו עם עגלה, ואחר כך עם סוסים, והיו צריכים לקחת אותו, להעביר אותו ממקום למקום. היה ערב שבת, פעם ראשונה באו לקחת אותו בחול המועד.
אדמו"ר הזקן ברח, הוא לא רצה שיקחו. אחר כך אמרו לא נמצא בבית, הוא הלך לבית הקברות. חזר הביתה, הוא שאל את החסיד שלו רב שמואל אם יבואו פעם שנייה ללכת או לא. אז הוא אמר אם אתה רבה אז מה אתה מפחד? לך. ואם אתה לא רבה אז איך לקחת מכל כך הרבה חסידים את אבלי עולם הזה? הרי השיטה שלך שאתה רוממת את החסידים שהתענוג הוא תענוג אלוקי, לקחת מהם את השטויות של עולם הזה. אז הוא אמר אני שומר לעצה שלך. במאמר המוסגר צריך להגיד, זה לא שהאדמו"ר הזה כן לא ידע, הוא רצה לשמוע מה חסיד אומר. אז הגיעו באיסור חג והוא הלך. ואז כולם ראו וכולי. כשהוא נסע בדרך עם העגלה והסוסים היה ערב שבת, והאדמו"ר הזקן אמר לעגלון תעצור את העגלה, זה שבת. אז הוא אמר אתה תגיד לי לעצור או לא לעצור את העגלה? כן, אני לא עובד. נסו עוד קצת, נשבר גלגל, הלכו לתקן את הגלגל, נסו עוד קצת, סוס אחד מת, סוס שני מת. אז העגלון הבין שהאדמו"ר הזקן הוא איש קדוש, אז הוא אמר רק תן לי לחנות בצד הדרך. אז האדמו"ר הזקן אמר אני מסכים רק פה בצד לשים, והוא שבת שם בשבת. אחר כך במוצאי שבת לקחו אותו באונייה. אז האדמו"ר הזקן רצה לקדש את הלבנה, זה היה חודש חשוון, רצה לקדש את הלבנה, זה היה ט' חשוון. אז הוא ביקש מהקברניט, מהרב החובל, שיעצר את הספינה. הוא אמר, אני לא אעצור את הספינה. אז האדמו"ר הזקן עצר את הספינה בכוחות שלו. והוא מנסה להזיז, לא הולך. אז הוא אומר לאדמו"ר הזקן, תן לי להזיז, אני אזיז. אז האדמו"ר הזקן אמר לו, בסדר. אחרי כמה זמן האדמו"ר הזקן אומר לו, תעצור את הספינה, אני רוצה לקדש את הלבנה. אז הוא אמר, תראה, אם אני לא יעצור, הוא יעצור לבד. אז הוא עצר, והוא עשה קידוש לבנה. אז הרבי שאל באחד ההתוועדויות, תשמע רב מנחם, עומק לפנים מעומק. אם האדמו"ר הזקן יכל לשבור את הגלגלים ולהרוג את הסוס בלי כדור, הוא רק כיוון מה שהוא כיוון והדברים הסתדרו, אז למה הוא היה צריך שהבעל הספינה הוא יעצור את הספינה? אז אמר הרבי, מכיוון שהאדמו"ר הזקן רצה שהקליפה תהיה מסכימה ושותפה לדבר המצווה. אז הוא יכל לשלוח את החסידים שלו שישרפו את פטרבורג ברוח הקודש, הקדושה שהיה בתוכם. אמר, אני לא צריך את זה, אני יכלתי למנוע את המאסר גם בכאלו דרכים. הרי יכלתי למנוע את המאסר לכתחילה. מה זה אומר לנו בעבודת השם? הרי זה כוחות של צדיקים. זה אומר לנו בעבודת השם דבר נפלא. הרבה פעמים אתה יכול להטיל סמכות. אתה יכול לדבר מהגובה. אתה יכול להגיד, תשמע, אני החלטתי ואני אמרתי ואני ככה, ואני אדם מבוגר ואני פה בעל הבית, ותשמע למה שאמרתי. ותכיר את המקום שלך. זה מילים נכונות ומילים אמיתיות וצדקות. אבל זה לא הדרך של פדה בשלום נפשי. אם פלוני מוכרח להקשיב אליך מכוח העליונות שאתה מכריז, ומכוח העליונות הרוחניות שלך, אין פה פדה בשלום נפשי. זאת אומרת שהגוף ועולם הזה נשארו לוחמים סמויים, אבל מה לעשות, אתה מנחית כוח רוחני, אז הוא יושב ככה בשקט. אני לא רוצה שהגוף ייגרר אחרי הנשמה. אני לא רוצה שהעולם הזה ישרך אחר הנשמה. אני רוצה שהעולם הזה יהיה שותף. כשהוא ראה את היהודים ההדסים בערב שבת, הוא אמר, זה צריך להיות. זה שהוא ראה לשרוף את הזה, מה בעיה לשרוף? זה אבות, לעבור עם ההדסים, אני רואה שהם חייבים את המצוות, אני רואה שהם באים לחבר את המצווה, לשרוף, האנשים עובדים וחורשים לשרוף אותם. מה הקונץ? זה לא הקונץ, זה החסידות. החסידות זה לא לבטל, זה להגביע, לרומם, להביא אותו אליך, לעשות אותו שותף. לרומם ולעשות אותו שותף, וזה שייך ליום יום. זה לא רק ברגעים מיוחדים. זה יכול להיות כי נקוד איך שהוא יצחגינו הדרה, הפתיחת ויקטור לך, יש לך
מה אתה מסתפק? מה זה הספק? מישהו יוצא מכתב מכתב של הרב? אתה תראה שיהיה על זה קונים. יהיה על זה קונים וקונים גדולים. תראה, מה שלך? הנקודה שדיברנו עכשיו, פדה בשלום נפשי, שזה הנקודה בריח התיכון במאמרי החסידות של י"ט כסלו, זה נקודה שכל אחד מאיתנו יכול לבחון את עצמו ביום יום. אין אחד מאיתנו שלא נתקל באתגרים שמתגלגלים לפתחו. לדוגמה, מורה, מחנך, יושב בכיתה, יושב בבית ספר, בישיבה אפילו. לפעמים קורה שתלמיד מגיב בצורה לא מתאימה. ומצד מה שהמקום של המורה והמדריך והראש ישיבה והמשגיח, הוא יכול לסיים את העניין תוך כמה משפטים. והסיום יהיה סיום ברור והחלטי. לאו דווקא שהוא יגיד לו תצא מהישיבה או תצא מבית המדרש, אבל הוא יכול להעמיד אותו כביכול במקום. זה נקרא דרך קצרה וארוכה. קצרה וארוכה. זה לא נקרא קרב מלשון קירוב, זה נקרא קרב, והעליון הכריע. כל אחד מאיתנו במקום העבודה שלו, יש לו כל מיני מתחים לפעמים. לפעמים מישהו שהוא נמצא בתור עובד שלך, פועל שלך, אדם שאתה הבאת אותו למקום הזה, והוא דווקא זה שמאתגר אותך בכל מיני משפטים וכל מיני יציאות שלא לעניין. ואתה יכול פעם אחת להגיד לו מילה ולהגיד לו, אתה זוכר, אבל זוכר שאני הבאתי אותך לפה, אתה זוכר, אתה בכלל לא היית צריך להיות פה, אתה בכלל, ואתה יכול להגיד משפטים כאלו שיהיה הכרעה ברורה, אבל זה עדיין לא יהיה קרב מלשון קירוב. זה יהיה קרב כמו אצל דוד המלך, דם לרוב שפכת. הוא ניצח בכל המלחמות, אבל דם לרוב שפכת, אתה לא תבנה הבית לשמי. אבל למה? אני לחמתי מלחמות השם, ודוד מלך ישראל חי וקיים, ומלכות דוד זה מלכות נצחית, אז ממה נפשך? אם הוא עשה את רצון השם, והמלחמות שלו היו על פי התורה, ובוודאי שזה היה על פי התורה, והכל היה על פי הוראה עליונה, הכל מיד השם עלי השכיל, אז הוא עשה את הכל מלחמת קודש. ומכיוון שזה מלחמת קודש על פי תורה, אז הוא ממשיך את הכל לעשות על פי תורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מכיוון שדם לרוב שפכת, למרות שזה היה על פי ציווי אלוקי, ולמרות שנלחמת למען עם ישראל, אבל את הבית הזה אתה לא יכול לבנות כבר. כי בית המקדש צריך להיות מקום של שלום, שלווה, מנוחה, שכל הגויים ירצו לבוא לבית המקדש. וירצו להישאר שם, וירצו להיות שם ולהתפלל. בשביל זה צריך מישהו שיכול לפתור את הדברים באופן של שלום ושלווה, ולא באופן של מלחמה. המלחמה שלו היה מלחמת השם, אבל מכיוון שהיה פה קרב כפשוטו, ולא היה קרב מלשון קירוב, ולא היה פה פדה בשלום באופן מושלם, אז הוא עדיין לא הכלי הראוי להשראת השכינה, שיהיה השראת השכינה באופן של פדה בשלום נפשי באופן מושלם. זאת אומרת, פדה בשלום נפשי, שיהיה באמת שלום אמיתי, שיהיה שלום ושלווה, זה צריך שהאדם יהיה בתוך עצמו באופן של שלווה פנימית עם עצמו. זה יכול להיות בחיי המשפחה, זה יכול להיות אדם נמצא עם אנשים, משפחה,
והוא רוצה להגיד משהו, איזה משפט. וכל הדרך של התניא וחסידות חב"ד זה דרך ארוכה וקצרה, ולא דרך קצרה וארוכה. אבל הדרך קצרה וארוכה פותרת את הדברים מאוד מהר ומאוד ברור, וזאת דרך אמיתית על פי תורה. זה לא דרך שהיא לא אמיתית על פי תורה, היא בפירוש דרך אמיתית על פי תורה. אבל זו דרך אמיתית על פי תורה שאיתה אי אפשר לבנות את בית המקדש. זה שלב הכנה לקראת בית המקדש, אבל זה עדיין לא בית המקדש. פדה בשלום נפשי הפירוש שכל פעם שיש איזו הפרעה בעבודת השם, לשאול את עצמך, רגע, למה יש לי הפרעה? למה יש לי הפרעה? אני לא מבין. למה שולחים לי את ההפרעה הזאת? למה פתאום זה לא מסתדר? למה זה לא מצליח לי? למה התפילה לא מצליחה? למה אין לי חשק לצאת עכשיו לעזור ליהודי שני? בוא נלמד, למה זה ככה? הרי זה דבר טוב. מה פתאום זה קורה לי, הדברים האלו? מאיפה זה מגיע? ללמוד את העומק של העניין כדי להפוך את הדבר שזה יהיה באופן של איתפך חשוך עלי נאורה. וזו עבודה לא פשוטה, זו עבודה מורכבת. אדמו"ר הזקן אומר, זה דרך ארוכה וקצרה. אבל המטרה היא שגם אויביו ישלים עמו. מה פירוש שגם אויביו ישלים עמו? שאני אעבוד את השם ברצון ובשמחה, לא מצד החיה ויחידה, הדרגות הגבוהות שבנשמה, לא מצד רק הנשמה האלוקית שהיא חלק אלוקה, אלא שאני ארצה לעבוד את השם. ואצלנו, כמו שלמדנו בתניא, מי זה אני? אני זה נפש הבהמית. יהיה האדם עצמו, זה אני, זה אני. אז אם אני לא אהיה שותף לדברים, ואני אעשה את הדברים רק בקבלת עול, הפסדת את הכל. אדמו"ר הזקן כותב בתניא, הקבלת עול זה ראשית העבודה העיקרה ושורשה. אבל אי אפשר שכל החיים האדם בכל שלב יחזור לקבלת עול. הוא יכול כל יום להתחיל עם קבלת עול. הוא צריך להתחיל כל יום עם קבלת עול. אבל האדם צריך להגיע לכזה מצב שיהיה לו עונג בעבודת השם. שבת, שזה היום המרכזי, איך זה נקרא? קוראי עונג שבת. חמדת ימים אותו קראת. חמדה. אדם צריך לחמוד את העניין. אם אתה לא חומד את העניין, אז עוד לא הגעת לפדה בשלום נפשי. לא, י"ט כסלו זה חג הגאולה, לגאול את עצמנו מהצורך לעבוד את השם, כי צריך לעבוד את השם. כי חייבים לעבוד את השם. כי מוכרחים לעבוד את השם. כי כתוב שצריך לעבוד את השם. כי כולם עושים ככה. והדרך הזאת היא הוכיחה את עצמה. זה הדרך הכי טובה והכי אמיתית. זה היה עד י"ט כסלו. זה אמת. זה אמת. אבל לא זה המטרה של י"ט כסלו. י"ט כסלו לגלות את הפנימיות שלך, ואת הפנימיות של העולם, ואת הפנימיות כביכול של הקדוש ברוך הוא על ידי פנימיות התורה, שאהבת השם ועבודת השם תהיה מצדך. באיזה דרגה? כל אחד לפי דרגתו. אבל זה צריך להיות מצדך. פדה בשלום נפשי. אם אתה חי כל הזמן עם מנגד, כל הזמן התנגדויות, אז אתה עדיין לפני י"ט כסלו. י"ט כסלו זה להפוך את המנגד לאוהב. הרב אמר שבהתוועדויות של י"ט כסלו, הרבים לא אהבו לדבר על הסיפור מה שהיה אז עם המנגד. ונמנעו כמה שיותר לא לדבר על זה. עד שכמעט לא דיברו, והרב אמר שהרבים נמנעו מלדבר על זה לגמרי. ולמה? כי אם אתה מדבר על זה היום, זאת אומרת שאתה לא קולט שכבר מזמן הכל יתהפך. הרב אמר בשם הרב הרייץ, שאלו שהתנגדו בעולם האמת הם כבר מזמן נמצאים במקום אחר. והם כבר מזמן רוצים שכולם יהיו במקום הזה. שאתה מזכיר איזה עניין מההתנגדות, ואתה עוד אומרים, עושה מזה צינס, אז אתה עוד פעם מושך את אותו חלק שבא רק כדי להמתיק את הדברים, כדי לגרום שיהיה יותר מתוק. הוא לא בא כדי להפריע. הוא בא לגרום שיהיה יותר מתיקות, אז הגיע בכזה דרך. שמגיעים להביא איזה משהו חדש, הרב הרש"ב אמר שאצלי ברור שי"ט כסלו זה התחלתא דגאולה. זה מילים מאוד ציוניים לכאורה. הרב הרש"ב, מי שמכיר אותו, כמה שהוא נלחם נגד הרעיון הציוני במובן הפשטני של הרעיון הציוני הריק מתוכן, הוא נלחם בצורה איומה. ולא כדאי לדבר על זה בי"ט כסלו, כי הכל זה פודה בשלום נפשי. אבל הוא היה לו, והוא אמר שאצלי ברור שי"ט כסלו זה התחלתא דגאולה. מה הכוונה? מה הכוונה? אנחנו יודעים התחלתא דגאולה זה בניין בית המקדש. לפני זה זה גלות.
זה גלות. גלות קשה, סוף הגלות. אבל זה... אז מה הפשט שי"ט כסלו זה התחלתא דגאולה? אין הכוונה על פי פשט הלכתי. הפשט ההלכתי, מה זה גאולה? גאולה זה שיבוא משיח, בשר ודם, יבנה את בית המקדש, יקבץ נדחי ישראל. זה גאולה בעולם הזה הגשמי, ולגאולה הזאת אנחנו מחכים ומצפים, וזה הגאולה. ועד אז זה גלות. אבל מה זה חג הגאולה י"ט כסלו? חג הגאולה י"ט כסלו, הכוונה לומר שיהודי יכול לעבוד את השם עכשיו משהו טעימה כמו שיהיה בזמן הגאולה. מה יהיה בזמן הגאולה? שאלו פעם את הצמח צדק, מה יהיה שמשיח יבוא? אז הוא אמר ביידיש, אין לזה תרגום בעברית. הוא אמר שצריך דוונן. מה פירוש שצריך דוונן? כשאדם היום קם בבוקר, הוא לא אומר, התחשק לי עכשיו להתפלל, לשפוך את הלב בתפילה. הוא אומר, צריכים להתפלל, עוד לא התפללתי, אני צריך ללכת להתפלל. אז הוא לא אומר, מתחשק לי עכשיו להתפלל. הוא אומר, אני יודע שצריך להתפלל. אני קיבלתי עוד יום, אני צריך להודות להשם. מה הצמח צדק? כשמשיח יגיע, לא יהיה כזה מושג, צריך להתפלל. אתה תתפולל, אני לא יודע איך להגיד לך, זה יתפולל. זה כמו שאדם קם בבוקר להבדיל, שהוא מרגיש שהוא צריך ליטול לידם לשטוף את הפנים קצת. לא יודע, הוא צריך לשתות משהו. אבל לא צריך להיות, הוא יודע, צריך לשטוף את הפנים, צריך לשתות משהו. הוא מרגיש שהוא חייב לשטוף קצת את הפנים, וקצת אתם אומרים להתעורר. אז הוא עושה פעולות נורמליות, שהוא עושה זה באופן טבעי. צמח צדק אמר, מה יהיה שמשיח יבוא? זה צריך דוון, זה יתפלל. זאת אומרת, עניין אלוקי יהפוך לדבר טבעי, לדבר שיש בו חשק, לדבר שיש בו חמדה, לדבר שיש בו תענוג. זה לא יהיה כי צריך, אין כי צריך. י"ט כסלו זה התחלתא דגאולה. מה פירוש זה התחלתא דגאולה? מי שלומד את התניא, מי שלומד חסידות, מי שלומד בעומק את השיחות של הרבי, בפרט החלקים הראשונים, א', ב', ג', ד', הוא לומד אותם ומעיין בהם וחי איתם, בכל שיחה של הרבי. החלקים האלו הם פשוט ספוגים באלוקות שנותנים לכל אחד בכפית, שירגיש את הטוב טעם. היהודי הזה כבר עכשיו יש לו קצת טעימות מעין לעתיד לבוא. הוא כבר קצת, חלקים מסוימים בו כבר הולכים בשמחה ובתענוג. זה לא כי צריך. אתה יודע, מה, אני לא אלך לבית המדרש לשיעור? זה לא מתאים. חייבים ללכת לשיעור, זה כולם הולכים, לא רוצה להיות שונה מכולם. זה הסדר, זה המשמעת, זה מילים של גלות. אם אתה עושה כי כולם עושים, ואתה עושה כי זה המסגרת החיצונית, זה מילים של גלות. למה זה מילים של גלות? כי כל זמן שדבר השם לא מורגש אצלך, ולא חי אצלך, אז אתה עושה כי כתוב. זה טוב מאוד, זה יקר מאוד, זה קדוש מאוד. אבל לא, זה אי אפשר לקרוא לזה גאולה. אתה במלחמות, אבל אני מצליח. יש לזה מעלה נפלאה, כמו שלמדנו בתניא, מעלת ההתקפיה, שאדם כופה את עצמו. אבל לא זה חג הגאולה י"ט כסלו. י"ט כסלו זה לא החג שחוגגים את ההתקפיה, לא זה עבור. י"ט כסלו חוגגים את החג של פדה בשלום נפשי. מה זה פדה בשלום נפשי? לפדות את המצבים אצלך בשלום. לא שמתחשק לי להישאר במיטה ואני כופה את עצמי לצאת מהמיטה, זה טוב מאוד, זה מצוין. מתחשק לי לצאת מהמיטה, ומתחשק לי כבר לשבת עם מים מרסידס ולפגוש את הקדוש ברוך הוא. זה טייבה? בסדר, אז זה התאווה שלי. אז זה התאווה שלי, זה גם תאווה. היה פעם איזה צדיק שאמרו לו, מה שונה התאווה שלך מכל התאוות? לכולם יש תאוות, לך יש תאווה להיות איש צדיק. אתה גם ממלא את התאווה. בסך הכל לכולם יש תאוות. אתה, איך אומרים, מסכן, נולדת עם כזה תאווה, אז אתה כל הזמן עובד על התאווה הזאת. אז הוא אמר, אתה צודק, יש לי כזה תאווה. אבל בשביל שהתאווה הזאת לטפח אותה, צריכים לוותר על כל התאוות האחרות. אתה צודק, יש לי כזה תאווה, אתה צודק, אני מסכים. זה גם. אז חסידות נותנת את האפשרות שיהיה תאווה בשבת בבוקר, שעה וחצי לפני התפילה, כבר להיות פתוח עם החסידות וללמוד בחיות. זה תאווה? זה תאווה? בסדר, נכון. זה הפשט קורא עונג שבת. אם יהודי בשבת אין לו עונג של קדושה, זה לא שבת. ואם יהודי חי קצת קרוב לגאולה, אז השבת צריכה כבר להעיר. מיום שישי אחרי צהריים כבר יש בגדי שבת. יש בגדי שבת. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה של ערב שעה בסחר חצוית.
אז אי אפשר לעבוד את השם בכלל שעובדים ביום רביעי או ביום חמישי, שהחושך נמצא עבה מאוד. צריכים לשים לב לדברים של הגאולה, שזה אור החסידות, זה השיחות של הרב. ואתה רואה בפועל שיהודי שלומד את הדברים האלו מקבל גשמק, מקבל תענוג בעבודת השם, מקבל תענוג בעניין שבקדושה, מקבל תענוג להניח עם יהודי שני תפילין, מקבל תענוג להביא ליהודי נר חנוכה, מקבל תענוג בעניין שבקדושה. זאת אומרת, התענוגים שלו משתנים. יש הרבה אנשים שמתענגים מדברים אחרים. עד אדמו"ר הזקן, עד החסידות, התענוג היה רק אצל יחידי סגולה. היו יחידי סגולה. היו המון עובדי השם, אבל תענוג בעבודת השם היו ליחידי סגולה. מי"ט כסלו ואילך, מדור אחרי דור, התענוג נהפך להיות נחלת הכלל. לא במקום קבלת עול. חייבים לשמור על הקבלת עול. אי אפשר לסמוך רק על התענוג, אבל אי אפשר לסמוך רק על הקבלת עול. הרבי כל הזמן מדייק. רישיס האבוידי עיקרו ושורשו. זה הרישיס, זה העיקר והשורש, אבל יש עוד מבנה שלם. זה הראש, זה העיקר, זה שומר על הכל, זה גם השורש להכל. אבל יש פה עוד מציאות שלמה שצריכה להיות. ראיתי עכשיו במכתב של הרבי, שהרבי כותב לאיזה יהודי, אני רואה מהמכתבים שלך שאני כל פעם צריך לתת לך זריקות. אני רואה שעדיין הכל בקבלת עול. עדיין אתה אתה עוד לא התגייסת לעבודת השם כחסיד. עדיין אתה מתגייס, אם אתה רק בקבלת עול אתה מחפש מקומות נפלט. מחפש מקומות נפלט. איפה שאתה יכול קצת לברוח אתה בורח. כי אם זה רק בקבלת עול ואין פה את החמדת ימים אותו קראת, אין פה את העונג של קדושה, אז בכל מקום שאתה יכול טיפה לצאת, אתה יוצא. אתה אומר, תשמע, אני לא יכול להיות כל הזמן, אני חייב... אם העונג לא נמצא באותו מקום, אז אתה מחפש לברוח. י"ט כסלו זה חג הגאולה, הפירוש חג הגאולה י"ט כסלו זה לגאול את עצמנו, לפתום משהו מהגאולה. זה לא דרשה, וזה לא סיסמה, זה דרישה. וזה לא דבר שקורה בדרך ממילא. כלים יש, דרכים יש, אפשרויות יש, אבל לאכול צריכים לאכול את זה. לאכול צריך לאכול את זה. יהודי בא פעם לרבי, ואמר לרבי, בירכת אותי והברכה עוד לא התקיימה. הרבי אמר, את הברכות שלי צריכים לפרוט בבנק. צריכים להפוך את זה למזומנים. זאת אומרת, הברכה נמצאת. אלתרבה נמצא, החסידות נמצא, עונג נמצא, הצחלתא דגאולה במובן רוחני נמצא. אבל כדי להיות שמה, ראיתי, הרב פעם אמר ליהודי, גינוק רבי ונדווסר, שפרינקשן הריין נבסר. הרב פעם אמר ליהודי, מספיק לדבר על המים, תקפוץ כבר לתוך המים. מדבר ומדבר ומדבר ומדבר, הוא חוקר את המים, מה מידת החום, ומה אומרים לזה פה. תקפוץ לתוך המים, תקפוץ, אתה תרגיש כבר את הכל. אבל לדבר על הכל מבחוץ, צריך לקפוץ. כשנכנסים לתוך מקווה חם לא רוצים לצאת. לא רוצים לצאת, זה טוב, זה נעים. החסידות זה מהדעת הטוב, זה מהדעת שאפשר לחיות בעולם הזה עם רגליים על הקרקע, ולא לוותר על שום דבר שהשם נתן, דברים שיכולים לשרת לקדושה, באופן המתאים, בזמן המתאים, בהוראות המתאימות לפי הדרכה, ולהפוך את הכל למסייע לקדושה. אבל אם אתה עדיין במלחמות עם עצמך ועם הסביבה, אתה עדיין בהפגנות כל היום עם עצמך ועם אחרים, אתה חי לשרוד, אתה חי בחיי שרידה, אתה לא חי בחיי תנופה, זה חיים שאתה שורד, שזה לא יפגע בי וזה לא ייקח לי, וזה לא יריב איתי וזה לא יפגע בי ולא זה, אתה חי עדיין בזמן דוד המלך, אתה חי עוד לפני דוד, אתה אדם לא רוב שפכת, אתה עדיין באמצע מלחמות, אתה חי בזמן של מלחמה. חסידות זה פודו בשולם נפשי. חיים לחיים, היום י"ט כסלו, היום זה יום שנותנים לכל אחד אפשרות להחזיק בידית הזו. ואם הרבים אמרו על היום הזה לשנה טובה תכתבו ותכתמו, זאת אומרת שנותנים לכל אחד אפשרות שיכתבו אותו שיהיה שנה חסידית, שיהיה שנה עם עונג דקדושה, שיהיה שנה עם שמן, מלאה שמן, שהידיים יהיו משומנות. חסידים אומרים וטובל בשמן רגלוי, שהרגליים יהיו משומנים, הכל יהיה עם שמן. מה זה שמן?
דבר שזה טעים, דבר שומני, דבר יבש אין לו טעם. שמן, דבר שהוא שומני, הוא מלא טעם, מלא טעם. טובל בשמן רגלו, זה אפשרי, זה אפשרי. הכלים נמצאים, אבל צריכים הריינשפרינג עם וסר, צריכים לקפוץ למים. אם כל חסיד שמציירים אותו, מציירים אותו רוקד. למה מציירים אותו לומד? זה הסימן שלמדת שאתה רוקד. זה הסימן. אם למדת ואתה לא רוקד, לא למדת. אז לא למדת. לא למדת, זה דיסק שאוגר מידע. לא למדת. אם למדת, אז הרגליים קפצות. אז הרגליים קופצות. אתה לפעמים לומדים משהו במים מרסיס, אז אתה אומר, אני לא יודע, אני יכול לשבת על השולחן, צריך לקום, לרקוד. איך אתה יכול להישאר יבש כל כך? אתה שומע? למדתי היום מהרבא, אני משתף משהו שלמדתי היום. למדתי מהרבא היום אדרן על מקס, מיוטס כסלו חופכס. אדרן על מסכת מכות מיוטס כסלו תופשין חופכס. הרבא עשה על מקס כמה פעמים אדרון. י' שבט חופי, סבוב מנחם ולמדבוב, 3 או 4 פעמים. מיוטס כסלו והרבא עשה אדרון. גם אם נלמד דיימם את האדרון הזה, הוא ירקוד. אני אומר את זה באחריות מלאה. אם נביא לפה עז ונלמד את האדרון הזה, הוא ירקוד. אי אפשר להסביר מה שכתוב שם. אי אפשר. המילה מתוק זה לא מילה. אתה רואה שם שזה לא מאצילה, זה לא למיילו מאצילה. זה מיד ישירות מהקדוש ברוך הוא עצמוס אינסוף. כמו שדיברתי פעם עם מישהו, הוא אומר לי, זה נראה שהקדוש ברוך הוא והרבי למדו את זה ביחד. חברו אותה ביחד ממש. הוא אומר לי, כזה ביור אי אפשר לבאר. זה רק, זה חברו אותה, הם למדו ביחד. למדתי עם יהודים מהרחוב. יהודים עם כיפה סרוגה ככה, עם זה. למדנו איזו שיחה ככה טובה, הוא יהודי ידן וזה. הוא אומר לי, זה אי אפשר. להגיע לכזה הסבר וזה, זה חברו אותה. זה היה חברו אותה אישית עם הקדוש ברוך הוא. הוא יצא לו ככה מהפה בלי הוא הרגיש את זה. הוא הרגיש, הוא אמר, זה לא יכול להיות. זה כזה מתוק, וכזה עגול, וכזה נעים, וכזה, אין מילים. צריך להגיד לחיים קודם, צריך להגיד לחיים. זה אדרון כזה שמי שלומד אותו לא יכול להישאר על הכיסא. מיד אתה מרגיש שמה, אתה מרגיש שאתה או שאתה קופץ על השולחן או מתחת לשולחן, אבל להישאר על השולחן זה לא יכול. זה צריך שמה להחזיק חזק, כי זה גיוולדי כזה אחמד. הרב אומר את זה הכל בכזה פשטות. חיים לחיים, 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 חיים. דוד לחיים. da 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 ya da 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 ho da la ya da la ya la ya hey ya da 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 bismillah nabdul bas صديق يدي مو خشوع da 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 حنوغ هاي تري لا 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 يا دري لا يا بنا يا بنا إذا أنت أبص قوم الخلقين يا بنا يا بنا هو بنا إلا يا يخلقوا يا دري لا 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 بس لا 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 أنت دري يا دري لا تادرا يا دادرا أمير بكل يا دادرا يا الله يا الله يا
יש שם מאמר חז"ל בגמרא, כתוב שמה ש4 גזירות גזר משה רבינו ועמדו 4 נביאים וביטלו את הגזירות של משה רבינו. הגמרא מונה 4 גזירות שמשה רבינו גזר לכאורה. גזירה אחת שהוא גזר, וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב. שהוא גזר שמתי עם ישראל ישכנו בטח בדד, מתי שהם יתנהגו כמו יעקב אבינו והם יהיו צדיקים, אז הוא מבטיח להם שהם יהיו בטח בדד, לא יהיה להם שום בעיות. בא עמוס הנביא ואמר, מה פתאום? אני מבטל את זה. אני מבטל את זה. רק כשעם ישראל יהיו צדיקים, אז הם ישכנו בטח בדד. הוא אמר, לא, כה אמר השם על 3 פשעי ישראל ועל 4, גם אם הם, הקדוש ברוך הוא מוחה להם והוא ביטל את זה. אז הרבי שואל שם, ואחר כך יש עוד 4 גזירות, כולם, משה רבינו אמר, ועבדתם בגויים, בגויים לא תמצא מנוח, בא ישעיה וביטל את זה. הגמרא אומרת, גזירות שהוא אמר והנביאים ביטלו. הרבי אומר, משה רבינו היה אוהב ישראל. איך יכול להיות שמשה רבינו היה אוהב ישראל, אמר כאלו מילים, הוא אמר שבגויים ההם לא תרגיע ולא תמצא מנוח, ומתי השכינה תשרה אצלכם, דווקא שתהיו כמו יעקב, ואחר כך באים נביאים יותר קטנים ומבטלים את זה. הרי משה רבינו הוא הדרגה הגבוהה ביותר. ומה הפירוש גזירות? אז הרבי שם מבאר נקודת הדברים, שמשה רבינו רצה להביא את עם ישראל לרף שיהיו צדיקים. והוא רצה להגיע לכזה מצב שעם ישראל תמיד יהיו בדרגה של צדיקים כמו יעקב אבינו. והוא רצה לגזור שעל פי תורה יהודי תמיד יהיה במצב הזה. זה מה שהוא רצה. הוא ראה את עם ישראל בדרגה הגבוהה. ואחר כך בא עמוס והוא ראה שאף על פי שמשה רבינו רצה את זה מאוד, אבל בפועל זה לא ככה עובד. אז הוא גילה דרך חדשה, שגם אם יהודי לא נמצא בדרגה של צדיק, איך שמשה רבינו רצה, עדיין הקדוש ברוך הוא נמצא איתו גם בדרגה שהוא עדיין למטה מזה. אני שואל את השאלה, אז למה משה רבינו דיבר בכזה? מכיוון שצריכים לדעת לאיפה צריכים להגיע, מה התכלית ומה יהיה בעזרת השם לעתיד לבוא, כמו שמשה רבינו אמר. אבל בינתיים בזמן הגלות בא עמוס שהוא נביא ואומר, הקדוש ברוך הוא גם במצב שאתה לא בדרגה הגבוהה, הוא רוצה אותך גם. והרבי שם מתחיל לפרט בעבודת השם מתי יהודי הוא ברף של משה רבינו ומתי הוא ברף של הנביא, ומה המעלה שבכל אחד על חברו. ניתן דוגמה. הרבי אומר, משה רבינו אמר, ובגויים ההם לא תנוח. משה רבינו אמר, אני רואה שעם ישראל יהיו בגלות. אני גוזר גזירה שאף פעם הם לא יהיו מחותנים עם הגלות. לא ירגישו אף פעם שלווה בגלות. גם אם הם ילמדו תורה וגם נהיה להם רוב שפע בגשמיות, שאף פעם יהודי לא ירגיש רגוע. שתמיד הוא ירגיש שזה לא המקום שלו, זה לא הבית שלו. אז זה מה שמשה רבינו רוצה. בא נביא ואומר, אבל מה לעשות שלפעמים יש כאלו רגעים בגלות
כשאדם אומר, תשמע, ברוך השם, יש לי גשמיס ויש לי רוחניס, אני כן מרגיש. הלך להרגיעי ישראל, אני כן מרגיש. אז כביכול יש עבודת השם, גם אם אתה לא נמצא בדרגה הגבוהה של משה, יש לעבוד את השם גם בדרגה יותר נמוכה. והרבי שם מסביר את כל השלבים בין משה לנביאים, איך שכל הגזרות של משה רבינו זה לראות את עם ישראל ברף גבוה רוחני, ואיך זה כל אחד בחיים הפרטיים שלו, יש לו רגעים כאלו, ולהידך גם ברגעים שאתה נופל, ואתה לא נמצא בדרגה של משה, אז באו הנביאים ואמרו, גם אז הקדוש ברוך הוא רוצה אותך ואוהב אותך, ויש דרך של עבודת השם גם באותו מקום שאתה נמצא עכשיו. והרבי שם עובר את כל הגמרא ומסביר את זה עם הפסוקים באופן לא רגיל. מה זה כל כך מרומם? כל אחד מאיתנו, לפעמים אתה מוצא את עצמך באיזה פינה, באיזה סמטה. אז יצרה אומר לך, תשמע, אם אתה לא פה, אתה כבר לא שייך לכלום. אם אתה לא נמצא בדרגה האידיאלית והנכונה והמתאימה, אז מה אתה שווה? אז אתה כבר לא שייך לכלום. ובמילא, אז הרבי שם מראה בתוך הגמרא את כל המהלך הרוחני, שיהודי צריך לדעת איפה הוא צריך להיות, על איזה מדרגה הוא צריך להיות, ומצד הנשמה לאיפה הוא צריך לחתור, מה הוא צריך להיות. אבל הנביאים כבר אומרים, יהיו רגעים שלא תהיה באותו רף. אז מה אתה חושב, שבאותו זמן אתה כבר לא שייך לעבודת השם? גם אז אתה שייך לעבודת השם, והרבי שם לסיום הדברים אומר, שעבודת השם נהיית יותר מתוקה מתי שעוברים את השלב של הנביאים. שאז נהיה איתפך חשוך עלי נאורה. שגם הרגעים שלא היית בדרגה הגבוהה, ומשם מצאת את הנשמה שלך, אז זה ממתיק יותר את העוצמה האלוקית שיש בנשמה. הרבי שם מפרט את זה עם גם דוגמאות בחיי האדם, וגם מסביר את זה במהלך הדורות של עם ישראל. והכל הוא מראה שזה כתוב בתוך הגמרא, בתוך הפסוקים. זה שיחה של כמה שעות שהרבי דיבר, בחיות עצומה, בטייפ, אפשר לשמוע, ואחר כך זה כתוב גם ככה מאוד ברור, צריך ללמוד זה, צריך ללמוד את הגמרא קודם. אתה רואה איך שכל עבודת השם נמצאת שם בתוך הגמרא, גם כזה אופן וגם, האמת, אחרי שלמדתי את השיחה, באמת זה התניא. אל תראה בדורש בתניא דרישות מסוימות. ואחר כך הוא אומר, תשמע, אבל אתה בן אדם הבינוני, תדע שלמרות שיש לך ערעורים במחשבה, ולמרות שיש לך טמטום הלב, עדיין אתה בינוני ואתה אוהב את השם לגמרי. אבל אתה סובל מטמטום הלב. אתה סובל מטמטום הלב. ואתה סובל מרגעים שאתה עוברים לך מחשבות שלא ברצונך, שלא לעניין. אז הוא אומר, אתה עדיין בינוני לגמרי, והשם נמצא איתך עד הסוף, ולא רק שהוא נמצא איתך, הוא מתענג מהעבודה שלך. יש במאמרי האדמו"ר הזקן מאמר נפלא, שהוא כותב שלפעמים האדם נופל ברוחו, שהוא מרגיש שעבודת השם לא כמו שצריך. אז האדמו"ר הזקן אומר, התבונן בזה המשל, שאדם נמצא בבית אפל בלי חלונות, והבית כולו חשוך. ופתאום נתנו לו איזה נר אחד להדליק, ופתאום הוא רואה המון אור. איזה שמחה גדולה יהיה לו מהנר האחד, אחרי שהוא יתרגל לחשיכה. ואחר כך עוד נר ועוד נר. אומר, אל תראה, בהתבונן האדם שהקדוש ברוך הוא שם אותו בגוף, שהגוף מצד עצמו זה משחה דחיזיה, זה אור הנחש, זה קליפת נוגה. יש לך אפשרות כל רגע להדליק נר, כל רגע להדליק נר. אז עכשיו יש לך שני אפשרויות. או כל הזמן לצוק על המרתף שאתה נמצא, או כל רגע להתבונן בנר שנמצא. שני הדברים אתה יכול לחיות עם זה. אם תחיה כל הזמן עם המרתף, תחיה עם המרתף. צד שני, אתה תחיה כל רגע בנר שאתה יכול להעיר. אם תחיה עם הנר, המרתף יהפוך לגן עדן. באמריקה יש מרתפים שהם כמו בתי מלון. זאת אומרת, אתה יכול לקחת גם מתי שהדבר נראה מאוד חשוך ומאוד חסום, אם אתה תשים עוד אור ועוד אור ועוד אור. אל תראה בבתניה, קורא אותך איפה שאתה נמצא. הוא לא מדבר אליך ממקום שאתה לא נמצא. הוא יודע בדיוק את המקום שאתה נמצא. עם כל הבעיות שיש לכל אחד מאיתנו. ובמקום הזה הוא מסביר לך איך שם עבודת השם צריכה להיות ברצינות ובשמחה ובטוב לבב. הוא לא מוותר על כלום, אבל מצד שני הוא מראה לך שבמקום שאתה נמצא, שם יש עבודת השם. באותם רגעים, פרק שלם על טמטום הלב. אתה בינוני, מה טמטום הלב? לא מצליח להתפלל, לא מצליח להתפלל. לא מצליח להתפלל, אומר את המילים, לא מתעורר, לא מתעורר. אז יש אדם שלא מתעורר בתפילה,
כי הוא דיבר דברים בטלים לפני התפילה. אז אם האדם מדבר שטויות לפני התפילה, אין שאלה למה הוא לא מתעורר בתפילה. כי אם פותחים את הדלת לחרקים שרוצים לזרוק אותם אי אפשר כבר. אבל יש אדם שלא פתח את הדלת. הוא קם בבוקר, הוא הלך מיד להתפלל ולא שמע חדשות ולא קרא עיתון ולא דיבר דברים בטלים. הוא מהבוקר הלך לבית כנסת או שהלך למקווה או שהלך ללמוד חסידות ובא לבית הכנסת. ובכל זאת הוא בא לבית הכנסת, הוא מנסה להתפלל, אומר את המילים. אבל הוא מרגיש, הכל יבש, זה יבש, מה עושים? אז הדבר הזה כאן אומר כל מיני דרכים מה יכול להיות הבעיה. בתוך הדברים הדבר הזה כן אומר משפט שאפשר לעבור אותו מהר, אבל צריך לדעת שיש גם כזה משפט. אלתר רבי כותב, או שרויצים מן השמיים להעלות אותו לדרגה יותר גבוהה. זאת אומרת, לפעמים קורה שחוסמים אותך, לא מכיוון שאתה לא בסדר. חוסמים אותך כדי שתדפוק על הדלת, כדי שתגיע למקום יותר טוב. זה לא שאומרים לך שאתה לא בסדר. אומרים, מכיוון שאתה בסדר, רוצים להגיע אותך למקום יותר נעלה. אז האדם לקרות, עכשיו, לפעמים האדם יודע שזה בגלל דברים אחרים. אבל המבנה של ספר התניא, המבנה של תורת החסידות, ובמכתבים ובשיחות של הרב רואים את זה, מדברים לאדם איך שהוא כאן באלומה זה, איך שהוא נשמה בגוף, איך שהוא נמצא כאן עם כל המתנות מה שהוא קיבל. הוא קיבל את הנפש הבאמיס, וקיבל את היצר הרע, קיבל את הנפש הטיביס, ואיך עם זה לעבוד את השם. וזה דבר שצריכים כל הזמן לזכור, את הנקודה הפנימית שהחסידות דורשת מאיתנו, שעבודת השם תהיה בשלום, בשלווה ובשמחה. לא שחס ושלום נוותר לעצמנו, או נהיה אדישים, או שנגיד לו, אתה חסיד, אנחנו אומרים, מותר לך, אפשר על הכל ללמד זכות. לא זה הכוונה. הכוונה לומר שתסתכל על הדברים בעיניים אמיתיות, דכדוך מוחלט זה לא עבודת השם, וגם שאדם נמצא כל היום על הגג, וכל הזמן נראה לו שהוא נמצא בדרגות הכי גבוהות, גם זה לא עבודת השם. עבודת השם זה הפירוש שאתה לוקח את שני המצבים ועם שניהם אתה עובד. נכון, יש דברים שעדיין המרתף לא נקי. אבל זה אלתר רבי אחרי שהוא בתניא אומר לאדם כאלו מילים כדורבנות, הוא אומר, ואחר כזה, זאת ישיב אל ליבו, אני לא עשיתי את עצמי ככה, השם עשה אותי. אני צריך כל רגע, וזאת תהיה עבודתו כל ימיו, שמחת הנפש בצאתה מן הגוף, כצאת בן המלך שהיה תוכן בבית האסורים ושב אל אביו המלך. ואתה יכול לעשות את זה הרי כל רגע. דקה לפני זה או חצי שעה לפני זה לא היה כמו שצריך. בסדר, הייתי נכנס ברוח שטות. הדבר ראשון להתרחק מרוח שטות זה שהראש יהיה שקוע בחסידות. שהראש שקוע בחסידות, הרוח שטות אין לה מקום להיכנס. רוח שטות נכנסת מתי שהחב"ד, החוכמה בינה דעת לא מונחים בעניין פנימי. שהחוכמה בינה דעת מונחים בעניין פנימי, אין מקום שייכנס דברים אחרים. אבל אחרי הכל לפעמים כן נכנס דברים. קורה שנכנס כן דברים. אז גם שנכנס דברים, אם אתה נשאר תקוע שם, זה לא נקרא עבודת השם. אתה צריך לצאת מאותו מקום, למרות המקום שאתה נמצא, ולעבוד את השם בשמחה. החיבור של שני הדברים האלו, יש הרבה ספרים שמדברים מאוד גבוה, יש ספרים שמדברים מאוד נמוך. יש ספרים שכל הזמן מדברים דברי מוסר לנפש הבאמית, והמון עצות איך לנטרל אותה. ספרים טובים, אבל כל הספרות זה רק לנטרל את הבעיות. יש ספרים שמדברים מאוד מאוד גבוה, שאתה לא מוצא את עצמך, אתה מוצא שכרגע אתה בטיסה מאוד טובה, בטיסה שהיא מאוד מרוממת. דע אלוקי אביכו ועובדהו בלב אבשלום. אם זה דע בלי וו וחיבור ועובדהו, אלא אתה נמצא עכשיו כרגע באיזו טיסת חלל, ואתה כרגע לומד איזה עניין עמוק בחסידות, ואתה מתענג על זה, אבל אין פה את הקשר אליך, המספל אל צורך שייתן עיניו למטה וליבו למיילו. העיניים צריכים להיות למטה, העיניים צריכים להיות איפה אני נמצא. הלב צריך לטפס הכי גבוה, אבל העיניים צריכים לקרוא את המציאות. אז איך אתה מחבר את זה? הלב נמצא באיזה מים מרמוק כמה דרגות בפוד ובשולת, והעיניים מוצאים שהגוף שלי אוכל את הבשר
ועדיין מבין מה זה ואוהב את זה ונהנה מזה, וזה חסר לי. ואיך במקום הזה יהודי לעבוד את השם בלי לשקר על עצמו שהוא בעל מדרגה, ובלי לחיות בהזיות שהוא לא מרגיש את הטעם של עולם הזה. אבל מצד שני לדרוש מעצמו עבודת השם, לדרוש מעצמו לעבוד ולהתקדם, להתקדם הפירוש יום יום עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולעשות עם עצמך ולעשות עם השני. כי חסיד שלא עושה עם השני הוא לא חסיד. כמו חסיד שהוא לא שמח הוא לא חסיד, הוא יכול ללמוד את כל הדרושי חסידות. אבל אם לא שהוא שמח כי צריך לשמוח, אם הרגליים בסוף לא מתרוממים, אז לא למדת את המיימר. לא למדת את המיימר. לא יכול להיות שהמיימר, שאתה כזה מאופק, שהמיימר נשאר הכל במויכים ובסוף לא נגרם איזו תזוזה. ואם נגרם תזוזה אצלך אתה חייב להחיות מישהו אחר. מישהו חי הוא חייב להחיות אחרים. לא יכול להתאפק. מי שמתאפק סימן שהוא לא חי, שהוא במושב זקנים. התורה ומצוות שלו זה עדיין לא על דרך החסידות. הרב לא יכול רגע אחד להיות רגוע. רגע אחד לא יכול להיות רגוע. למה? כי אלוקות מאיר עד אין סוף, אז לא יכול להיות רגע אחד של רוגע. לא יכול להיות רגע של רוגע. פעם מישהו כתב לרב שהוא רוצה לבנות איזה שיכון חסידי בארץ הקודש. הוא אמר לרב, יש איזה יהודי צדיק שפתח שיכון חסידי בארץ הקודש. הרב אמר לו, אני מאוד מעריך את היהודי הזה שעשה את השיכון הזה, אבל אני מחפש משהו אחר לגמרי. אז הוא שאל את הרב, מה אתה מחפש? הוא אמר, אני מחפש כאלו שלא ישנו בלילה, שלא ישנו בצהריים, ויפריעו גם לפעמים למנוחת הלילה. כאלו חסידים אני צריך. מה הכוונה? מה, שפשוט בלילה לדפוק על הדפים להגיד אנשים אל תשנו בלילה? ואם אדם הולך לנוח בצהריים אז להעיר אותו? זה הכוונה. הכוונה לומר, אני מחפש אנשים שהם לא רגועים. לא שהם לא רגועים כי הם משוגעים. לא, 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 לא. הם לא רגועים כי החסידות חדרה במוח ובלב, ובמילא הוא לא רגוע כי הוא מאוד רגוע. מכיוון שהוא מאוד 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 רגוע, הוא מאוד שלב ונמצא בפדה בשלום אמיתי עם עצמו, אז לכן הוא לא רגוע. הוא עובר עליך עוד יום כזה רגוע ועוד יום כזה רגוע, לא יודע, לעמוד על גחלים ולרקוד על הגחלים ולעמוד, איך אומרים, ישר ולא לזוז, זה בלתי אפשרי. אם זה גחלים ואם זה מרגליות, אז אתה צריך לזוז ולהזיז. אבל אם אתה עדיין כל הזמן ככה, הכל בהתיישבות כזאת, אי אפשר כל היום לבעור, כי אנחנו בכל הכל נשמה בגוף. אבל יש ימים ויש רגעים ויש זמנים שחייב לבעור. האם החסיד? שבת חסיד צריך לבעור. מה הפירוש לבעור? שהוא לא צריך לקום מהמיטה, שקשה לו להיות במיטה. זה לא דרגה של צדיקים, זה דרגה של חסיד. מה, אני לא מבין, השם נתן לי שבת, אני יכול ללמוד לפני התפילה 2-3 חסידות, אז מה, אז אני עכשיו יעביר את זה סתם ככה על דה ועלה? אני לא שאני חייב את זה לעצמי. זה החיים שלי, זה אני, זה המהות שלי. המבחן שהדבר חי, שאתה לא רגוע. דברים גשמיים שצריכים אותם, אנחנו לא רגועים, כי זה אנחנו. חסידות נותנת כלים שגם עניינים נשמתיים נהיה לא רגועים. דבר ראשון בחיים הפרטיים, ודבר שני גם קצת עם החוצה. צריך לקרוא לפעמים תאונות דרכים. יש תאונת, מה פירוש תאונת דרכים? בדרך כלל אני אדם מיושב. אם קורה תאונת דרכים, אני לא יודע, היום אני לא רגוע משהו ברוחניות, בגלל שלמדתי איזה משהו, כי אני עזרתי למישהו, כי אני היום רוצה לעשות משהו, כי היום זה כסלו, היום זה חנוכה, צריך לקרב עוד יהודי ולבוא לעוד יהודי. אבל הרוגע הזה, אתה חי במסגרת של עובד, אתה עובד במפעל. אלו שעובדים במפעל אף פעם לא קופצים על השולחנות. אבל הבעל הבית, קורא לו לפעמים שהוא קופץ על השולחן כי הוא עשה איזו עסקה טובה, והוא עלה על איזה פטנט. אבל העובד אומר, מה זה משנה? כן פטנט, לא פטנט, מה זה משנה? אני הרי מקבל את אותו משכורת ועובד את אותן שעות. וזהו, אני הולך הביתה וחוזר הביתה וזהו. אין לי בזה... אבל חסיד זה לא עובד במפעל של הקדוש ברוך הוא. חסיד זה שותף עם הקדוש ברוך הוא.
אנחנו לא עובדים במפעל של הקדוש ברוך הוא, לא. אנחנו לא עובדים במפעל שלו. מה פה שאנחנו לא עובדים? בטח שאנחנו עובדים. אבל אנחנו, כסלו פעל שלא עובדים במפעל. כסלו פעל שאתה שותף עם הקדוש ברוך הוא. אתה שותף. אתה שותף על יידישקייט. יש לך מניות בדירו בתחתינים. אני סוכן של דירו בתחתינים. אני סוכן אישי. יש לי אחוזים במניות ובפרמיה בכל המילים המפוצצות שיש. אני שותף מלא בכל סודות החברה. ומי החליט שאני שותף? אני החלטתי. זה היה בחירה שלי. יכלתי להיות, איך אומרים, רק להשקיע 1,000 שקל וזהו. אבל החלטתי להיות שותף במניות של הקדוש ברוך הוא. ואם אני שותף, אז אני לא יכול להיות רגוע. כי אני חלק מהחברה. אני לא רק מורשה חתימה, אני מבעלי החברה. אני מבעלי החברה. מי החליט? נכנסתי. אמרו לי שאם אני רוצה, אני מוכנים להכניסתי בתור בעל הבית בחברה. אתה לא רוצה? אתה רוצה להיות רק עובד זר? בסדר, תהיה עובד זר בחברה. אתה רוצה רק, איך אומרים, לקצור אחוזים מאחוז אחד? בסדר. שזה לא צריך את כסלו. כסלו נותן ליהודי שיש שותף במפעל של דירו בתחתינים. שותף בתור בעל הבית. שותף. אתה יודע מה נפקים לי שאתה הולך ברחוב, אתה רואה יהודי, אתה חושב עליו. כי הוא חלק מהמניות שלי, מה פירוש? זה מניה שהולכת לאיבוד. יש פה אדם שאני יכול בקלות אחרי שאתה אומר, זה אופציה. אני לא מכיר את כל השפה, אבל זה אופציה. זה אופציה של רווח, אני שותף בדירה, אני בעל הבית פה. אז אם אני בעל הבית, כל אופציה שהולכת לריק, אני מרגיש בזבוז, חייבים לקצור את זה גם. יש כל כך הרבה אופציות. אתה רק מסתכל ימינה או שמאלה, יש לך פה ושם, אבל תאמין שאתה שותף. אם אתה בלי חסידות, בלי שיחות של הרבה, אני נמצא בעולם גם יהודי וגם דתי וגם נולדתי בבית דתי, אין מה לעשות, חייבים להמשיך את המסגרת, להמשיך את המסורת, להחזיק את השרשרת של עם ישראל, אין מה לעשות. אנחנו חייבים, אנחנו בכל אופן יהודים, מסורתיים. אז הוא יהודי שקם בבוקר מוקדם והולך לישון מאוחר, אבל הוא באמת מסורתי. הוא יהודי מסורתי, הוא שומר על הטרדישן. אז הוא גם מתפלל בנבלסיקין, גם לומד דף היומי, גם לומד רמב"ם, ולפעמים גם לומד עוד דברים. אבל הוא מסורתי, במהות שלו הוא יהודי מסורתי. ההבדל בין יהודי מסורתי ליהודי חסיד זה לא כמה הוא מקיים, זה איך הוא מקיים. יכול להיות יהודי מסורתי שמקיים כמה מצוות והוא שותף מלא. יכול להיות יהודי שעושה המון דברים, אבל הכל הוא רושם וי בתור סוכן מניות שעוד לא החליט להיות שותף מלא בחברה. זה מה שאמרו היוונים, תרשמו לכם שאין להם חלק. כן. יש לנו חלק. כן, יש לנו חלק, כי אנחנו חלק. ולכן האלתרבה בתניא אומר שני דברים, זה צריך להתוועד על זה לילה שלם. האלתרבה אומר בתניא, פרק בייס, הוא אומר, חלק אלוהיקה ממעל ממש, הוא אומר תשמע, אם לא תפנים שזה ממש, אתה תמשיך להיות עובד במפעל. אם תפנים שאתה חלק אלוהיקה ממעל ממש, אתה תתחיל לחשוב על שותפות במפעל. אבל אם אתה יודע, בטח אני יהודי, אני שמע, אבל זה לא ממש, אתה יודע, זה רעיון. מתכוונים את הרעיון, מתכוונים את הרעיון הרוחני, לא מתכוונים באמת שזה ככה. ובסוף הפרק כשהאלתרבה מדבר על הדבקות בו ברבה, הוא אומר שכל מי שדבק ברבה כאילו נדבק בשכינה, ממש. יש שני מקומות שהאלתרבה הוסיף את המילה ממש. כשמדבר מה זה נשמה, זה ממש. אתה דבוק לרבה, נשמה באצילוס, זה לא כאילו וזה לא על דרך וזה לא אולי, וזה לא איזה מקום שאתה מקבל ברכות והשפעות רק. זה נדבק בשכינה ממש. ממש זה ממש, זה ממש ככה. חבר'ה לחיים, חיים לברוכה. שבעזרה... קרן השור, מה זה אומר? השור זה נפש הבהמית. למה בקרן? כי הנפש הבהמית, השור, לוקח את כל הכוחות שלו ומרכז אותם בקרן. את כל הכוחות בגלל שבאמת שוכר אנחנו רוצים לחלק ממש. זה הנקודה. הם רצו ההפך. חסידות מבואר שיש קרן בקדושה. זה הקרן. קרן בקדושה זה קרנות צדיק. זה תוקף של קדושה. תוקף, אבל הרב תמיד שאומר את המילה תוקף מוסיף עוד מילה. אתה יודע איזה מילה הרב מוסיף כל פעם שהוא אומר בתוקף? בנעימות. בתוקף ובנעימות. אם זה תוקף בלי נעימות זה לא תוקף.
זה תוקף של אדם, זה תוקף של אהבה, בתוקף אני לא יכול לוותר על העניין, זה תוקף של נעימות. כל פעם שהרב אומר טוב, בתוקף ובנעימות. בעולם יודעים או תוקף, אז זה הפגנות, או נעימות, אז זה רפורמים. בחסידות זה בתוקף ובנעימות. התוקף שלו לזוז קוצה של יוד מהשולחן ארוך, ובנעימות עוד יותר מכל האוהבים למיניהם. אהבה אמיתית. חיים לחיים. איי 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 איש חינוך גדול יועץ, הוא אימץ אנשים בבוקר דרך זה פנימי מאוד. בסדר? מי שיושב קרוב צריך לכוון. אם אתה רואה שאני זז לצדדים, תכוון. ay la da la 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 ay la da ya la da ya la da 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 ay la da la da la da la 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 hey ya la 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 ya la la hay adir hay la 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 ya la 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 ay la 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 ya la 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 hey ay da ya da ah de la abu que se ve que no le digo va si no me mai ay ya da la da ay la da ya la da ay la da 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 ay la da ya da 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 ida ila da ya ila da ya ila da ida ya ila da ya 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 יש איזו עצה שצריכים לדעת. לכתחילה אז צריך שמהפנים יצא החוצה. צריכים לבעור מפנים שהגחלים הפנימיים יפרצו החוצה. ככה זה הדרך הישר לכתחילה. אבל מה לעשות שהרבה פעמים קורה שיש טמטום הלב, אך זה עצר צריך לעיתים, הבן צריך עצס בנפשוי, שלעיתים מזומונים, יש לו טמטום הלב, בסדר. הוא לומד את המיימר ולמד את האדרון על מקס, עדיין ישר על השולחן ולא יצא מהכלים, זה נדיר. מי שילמד את האדרון של מקס להישאר, זה רק אם הוא אכל איזה 2 קילו בשר באותו יום. 2 קילו, 1.5 קילו לזה, צריך בשביל זה לעשות עבודה, כדי שהאדרון על מקס לא יתפיס אותך, לא יוציא אותך מהשלווה, צריך על זה לאכול הרבה. זה יכול לקרות, יכול שאכלתי הרבה. אכלתי או דיברתי כל מיני סתם דברי אבל, וזה חוסר, אז יש חסימות. אתה נותן למישהו תרופה, אתה אומר זה לא עובד, צריך לתת עוד מנה, אבל זה לא עובד. יש פה איזה בעיות, כנראה שיש מחסומים יותר. אז יש איזה עוד עצה. יש עוד עצה שהיא עצה בדוקה. שהעצה הזאת היא עצה ניסית, אבל זו עצה. מתי שאתה מרגיש שאתה לא מצליח להתעורר עם האש, בקבלת עול תאיר ותעורר בן אדם שני. ובזכות זה שאתה תאיר ותעורר את הבן אדם השני, למרות שאתה עדיין לא נמצא בתוך העניין עד הסוף, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך ובסוף גם אתה תתעורר. הרב מדבר על זה הרבה. הרי חז"ל אומרים קשוט עצמך תחילה ואחר כך קשוט אחרים. סמוך לפלטרים שלך לא כבשת, ואתה הולך וכובש אחרים, נהיית חסיד גדול, אז תתעסק עוד עם עצמך, תגמור, תמשיך הלאה. והרבא, מכיוון שהרבא יש לו חשיבה אלוקית מלמעלה מחודש, אז אבל למאמרי חז"ל למאמרי חז"ל, אז הרבא אומר, מה שכתוב כשאת עצמך תחילו, אם מדובר על קישוטים, אז קודם עצמך תחילו.
אבל אם מדובר על דברים הכרחיים, תן לשני לפניך. מה הפירוש? מה העומק של הדברים? אם מדובר על לתת למישהו מעדנים, זאת אומרת, תשמע, אני לא אוכל זה, אני אמכור לו מעדן. אני אמכור לו שיש אבה כריש פיר, יש אבה כבורד והשתדל. אתה לא נמצא שם, מה אתה מוכר לו דברים שאתה לא נמצא? אתה רוצה לומר, זה מה פרק תניא? אתה צריך להגיע, אל תמכור את זה. אם מדובר על קישוטים רוחניים, אז כמו שכתוב באיגרת הקודש ט"ז, ולא יאמרו חייך קודמין אלא בלחם ומים, אז חייך קודמין. אבל אם מדובר בזבח משפחה, אז מה פשט חייך קודמין? בטח שהשני קודם. בממשל הרוחני, אם האדם באמת רוצה לדבר על מישהו על דברים עדינים וזה, תשמע, אם אתה לא שם, אל תעשה הצגה, אל תדבר על דברים שאתה רק יודע שיש כזה מושג, ואתה לא שם, אז מה, אתה לא יכול לדבר, אתה לא נמצא שם. אבל אם אתה מדבר על דבר שזה חיי נפש, שזה לחם ומזון, אצל יהודי חסידי לחם ומזון, ללמוד חסידות, וללכת למקצועים, ולהיות קשור עם קדושה, ולהרגיש שותף בדיר או בתחתינים, שיהודי חסידי זה לחם ומזון. בדור שלנו זה נקרא לחם ומזון. יהודי חסידי זה נקרא לחם ומזון. לדבר יהודי שהתפלל היום 5-6 שעות, זה כבר מדרגה, זה כבר דרגה גבוהה. לא כל אחד יכול להיות בדרגה כזו. אבל להרגיש שאתה שותף בדיר בתחתינים, והפודה בשולם נפשי זה נוגע אליך, והחשיבה החסידית, לא לריב עם אף אחד, אלא לעשות את כולם שותפים לרצון השם, כי אין מי שמנגד באמת, אין דבר כזה. ואם אתה מנגד, אז הוא מנגד. אבל אם אתה שותף, גם הוא יהיה שותף. ואם הוא לא שותף, אז תעבוד שאתה תהיה שותף. אז גם הוא יהיה שותף. ייקח עוד יום, ייקח עוד יומיים, אבל זה יהיה. כי אם אתה שותף בדיר בתחתינים, ואתה חי עם המניות של דיר בתחתינים, אתה תשווק אותם. מי שמאמין במניות של דיר בתחתינים ישווק את זה. לא מי שמאמין, מי שחי עם זה. כולנו מאמינים בזה. אבל כדי לשווק את זה בהצלחה, אתה צריך לחיות עם המוצר. לא רק להאמין שיש כזה מוצר. אז אחד העצות, אם אתה מרגיש שאיתך לא הולך, תעזור ליהודי שני. אבל תעזור בלי חשבון. תעזור בלי חשבון, אל תעשה אז עם חשבונות. אם שם אתה נכנס לחשבונות, תעזור בלי חשבון. תעזור בלי חשבון. בזכות זה שאתה מתמסר למישהו בלי חשבון, על דברים שאתה יודע שזה אמת וזה מוכרח וברור שזה רוצן השם וזה הדרישה מחסיד, אז הקדוש ברוך הוא עוזר שבסוף האש גם בוערת בתוכך. אי אפשר לוותר על האופן העבודה הראשון, אי אפשר לוותר על זה. אבל מה לעשות שלפעמים באופן העבודה הראשון, מכיוון שאכלתי כמה קילו בשר וכדומה, אז למרות שאני לומד ולמרות שאני רוצה להיות, זה לא מצליח לגבור בתוכי. אז השני יעזור לך. השני יעזור לך מכיוון שזה שפעלת עם השני בעניין, אז בזכות זה יהיה אור חויזר. היה יהודי בבני ברק, לא משנה, את השם שלו היה אדמו"ר, יהודי יקר, עדין. האמס הרסידי שריד, הער לחריד. והוא התמנה להיות רבה אחרי הסתלקות אביו. והיה לו מאוד קשה לדבר עם החסידים. כי הוא הרגיש בנפשו בפנים שהוא לא יכול. באמת, הוא הרגיש שזה באמת. הוא ישב על הכיסא ולא דיבר הרבה זמן דברי תורה. וביקשו. היו מבקשים לבקש עצה, אז עצה הוא נתן, אמר, נתתי לעזור לבן אדם, אני יכול לעזור. אבל תגיד, דרשות ואיך אומרים, לעורר אנשים, הוא הרגיש שהוא לא שייך לזה באמת. אחרי איזו תקופה הציעו לו לנסוע לארצות הברית. הוא לא רצה לנסוע, הוא אמר, אבל אני ניסע מכיוון שאני רוצה להיכנס לרבה. הוא נכנס ליחידות. ושמעתי מיהודי ששמע ממנו. מאותו יהודי, מאותו אדמו"ר. הוא נכנס לרבה ליחידות, והוא דיבר לרבה על הבעיה הרוחנית האמיתית שלו. וביחידות אצל הרבה לא שייך להגיד דבר שאין בזה אמת. אין דבר כזה. יחידות אצל הרבה שהאדם אומר, הוא אומר דבר שהוא אין מציאות כזאת. היה פעם יהודי שהיה ביחידות, והרב אמר לו, שמעתי עליך שאתה בהבנת, אתה יודע שולחן אורך אדמו"ר הזקן בעל פה. אז הוא היה חסיד, הוא אמר, לא, זה לא אני. באמת זה כן היה הוא. אז הרב אמר, בדלת אמות האלו עוד אף פעם לא אמרו דברים לא אמיתיים. יכול, אל תעשה משחקי הניווט, כי פה בדלת אמות עוד לא היה שאמרו דבר שלא אמיתיים. זאת אומרת, המקום לא נותן. קדושת המקום לא מאפשרת, לא שלא רוצים, זה אי אפשר.
זה מקום שלא נותן כזה. אז הרב אמר לו, אתה צריך כן לדבר. הרב אמר לו, אני אגיד לך את זה משני טעמים. טעם ראשון, מה אשמים החסידים שאתה טוען שאתה עדיין לא מוכן? אתה אומר אתה לא מוכן, אבל בפועל אתה מינו אותך ואתה זה, אז אתה לא מוכן, אבל מה הם אשמים? יש מעצמך צדק, הוא אמר פעם מישהו בא אליו בתלונה, אז אמר לו, ווס מונסטה במיר, מון בזיך, מה אתה רוצה ממני? תרצה מעצמך, מה הם אשמים? מה הם אשמים? הוא אמר לו, ועוד והוא העיקר, כתוב בחסידות שמתי שמדברים עם מישהו בעניין מסוים יש אור חוזר יותר מאור ישר. אור ישר הפירוש שאתה משפיע לכתחילה מלמעלה. אור חוזר הפירוש שאתה מדבר עם מישהו והוא לא נמצא בעניין, אבל בזכות שהכנסת את הדברים לליבו, אז יוצא ממנו אור חוזר שהוא משפיע עליך ביתר שאת. הרב אמר לו, משני הטעמים, והוא המשיך ככה לדבר, ואחר כך הוא באמת דיבר. מה זה נוגע לענייננו? כי יש רגעים, לא כל יום זה יוטס כסלו, ולא כל יום זה שבת. ולהיות שותפים בכוונה של דיר בתחתינים צריכים תמיד. אז אם אתה מרגיש שזה לא, באמת דברים אמורים, חנוכה עוד מעט מגיע, וכולנו יודעים כמה הרב דיבר וביקש והתחנן לבקר יהודים בחנוכה ולהדליק איתם נרות, אם זה בתי רפואה ואם בתי סוהר ואם בתים פרטיים. אני הייתי אצל הרב פעם אחת, הרב דיבר שיחה בלילה של חנוכה, אחרי מנחה, ואחרי מעריב היה כמה פעמים שיחה גם, ונדחפו לשמוע שיחה. אז הרב אמר, מה נדחפים לשמוע שיחה? חבל על כל רגע שעוד יהודי יזכה להדליק נר חנוכה. הוא אמר, מה רוצים לשמוע? הלכת. אז לפעמים אתה אומר, מה, אני לא אבל כזה חסיד, ולא כזה מקושר, ולא כזה פנימי, ולא ומה, ואני אלך לחפש יהודים להדליק איתם נרות. הרי שאתה דופק בבית של מישהו ואתה נכנס, ואתה מביא משהו ואתה מדבר, אם באת עם חיוך ואם באת עם לב טוב, אתה תצליח להיכנס לבית. ותצליח להגיע לליבו. ואם באת עם רצון תצליח. צריך את ההחלטה בנפש, שגם אם אני לא ירגיש צורך לצאת, אני אצא. אם תלמד חסידות, תלמד שיחה של הרב, תגיד, אני לא יכול להישאר בבית. אבל לפעמים יש כזה מצב שאתה אומר, תשמע, לא מעיר אצלי, אני יכול כן לשבת עם סופגניות ולהתקיס מהמשפחה, הרב צועק, שלא יישאר יהודי, שלא ידברו איתו על חנוכה ולא יאיר את המנורה ולא ישבו איתו ולא יאירו לו. בסדר, הרב, מה אני אעשה? הרב מדבר על זה, אבל אני לא שם, מה אני יכול לעשות? אם הייתי עכשיו מול הרב שנמצא איתי באמצע השיחה וזה, מסתום הייתי יוצא קצת לעזור, לעורר יהודים במקצה חנוכה, אבל אני אדם בן 30, בן 40, בן 50, תן לי קצת לשבת, יש זמן שצריך לשבת עם משפחה, בוודאי, יש לילה של חנוכה, צריך לשבת, הלילות ארוכים מאוד, אבל יש לפעמים שצריך לעשות את ההחלטה, אני אצא החוצה ואחר כך האור יגיע גם בפנים. כשאתה יוצא החוצה ואתה רואה איך מקבלים אותך בעיר חויזר, פתאום נפתחים אצלך החסימות של טמטום הלב. הטמטום הלב שהיה אצלך, שאתה לא הצלחת להתפלל, והמיימר לא דיבר עליך, בזכות זה שהערת יהודי שנמצא בחוץ, במקום שהוא נמצא, והצלחת קצת להיכנס לליבו ולעורר לו את הנשמה, פתאום המיימר שלמדת הבוקר או המיימר שתלמד מחר, והמילים שתגיד בסידור, פתאום יקבלו יותר תוכן. פתאום אתה תרגיש שגם אתה מתחבר לזה. בגלל שפעלת אצל מישהו שני, זה יפעל גם אצלך. לחיים, הרב אומר, כסלו וסוועדות פעילס. האלתרבה פה נמצא, הרב נמצא איתנו. התוועדות, כולם יושבים, כל העולם, כל עולמות עליונים, כולם יושבים כסלו עכשיו ביחד. יש שיחה מהרב בהרייץ, איך חוגגים כסלו בגן עדן. איך חוגגים שם את הפברנגים כסלו. הוא מתאר, הרב בהרייץ מפה מספר ציור תצלום, איך קורה גן עדן בגן עדן כסלו, מה קורה שם, איזה רעש יש. בהיכל של האלתרבה והמגיד, הבעל שם טוב נמצא, איך חוגגים שם. ובאים להקשיב מה מדברים פה למטה. איך חסידים שממשיכים את העניין, התוועדויות צריכות להיות פעילות. הפעילות צריכה להיות תוספת בלימוד החסידות כפשוטו. ושבת צריכה להיות שבת חסידית אצל כל יהודי חסיד. וצריך שזה יפעל בחוצה עם הבני בית. עם הבני בית, לא לוותר על הבני בית, לא להשאיר אותם בחוץ. הרב אומר, צריך להקדיש זמן לבני בית, מלשון קדושה.
אמר, יש כאלו שחושבים שזה בזבוז זמן לדבר עם האישה והילדים. זה הרב מביא מהרב רש"ב, זה כמו הנוחס תפילין. כמו הנוחס תפילין, זה אוק שכל התרא כולו לתפילין. הרב רש"ב, שנמצא כולו בעליונים, בהמשך חיים בייס המחמור, אומר, זה כמו מקצת תפילין. זה לא בזבוז, זה להקדיש, זה זמן קדוש. השם נתן לך אישה, נתן לך ילדים, אז זה הנשמות, זה חלק מהנשמה שלך. יישב, תדבר, תסביר, כמה שאפשר. סתם אני מספר, אני מספר משהו שאותי זה עורר. הילד שלי, זה לא יפה לספר דברים אישיים, אבל בהתוועדות, מקסימום, השם יסלח לי. הוא רואה אותי הרבה פעמים שומע את הרב בזה. הלכתי איתו לחדר, הוא אומר לי, אבא, איפה מה שאתה שומע? בוא נלך נשמע. ילד, הוא עשה עכשיו, כל פעם הוא הולך איתו לחדר, שאני אביא איתו את הזה של הרב, ובדרך הוא מקשיב. הוא אומר לי, הרב אמר, חלוקת הש"ס. הרב אמר, כסלו, אבל לא מבין לי אשתו, ולא יודע מה שאני אומר, ילד בן 3-4. היום הוא ראה על השולחן, אני רואה אותו יושב, והוא כותב מילים שהוא מבין מהרב. אני התרגשתי מהתואר, אמרתי לעצמי, תראה מה זה ילד. אני לא חשבתי להגיד לו דבר כזה. הוא רואה, והוא רוצה לשמוע, ותראה את ההתרגשות איך שהוא מתרגש. אני. זה הנשמה מדבר, זה הנשמה שלו מדברת. עוד מילה ועוד מילה. זה ילדים תאורים. רוצה לשמוע, מה הוא שומע שם? מה הוא שומע? ילד בן 4, מה הוא שומע? הוא יושב וזה, הוא אמר לי היום, באמצע שיחה, הוא הבין איזה כמה מילים. אחרי חלוקת הש"ס, הוא אמר, מסכת פסוחים. אני אומר לו, הרב עושה פסוחים. ילד בן 4, הוא אומר לי, מסכת פסוחים. עוד כמה מילים כאלה מילים. ומבצע, הרב אומר, מבצע אבס ישראל, הוא אומר לי, מבצע אבס ישראל. וחינוך. והוא אומר לי, ספורים, לא שמע את הכל. ושבס קודש. מילים שהוא קלט. אתה אומר לעצמך, תראה מה, זה ילד קטן. אבל הנשמה שלו נמצאת. רק אתה אל תקלקל, תן לו להעיר, אז הנשמה נמצאת. זה יכול להיות שתדבר איתו וורט חסידי, ומשפט חסידי, וניגון חסידי, אבל אם לא תשקיע בזה ותחשוב שזה מיותר, זה, איך אומרים, זה מעצמו יבוא. הוא ישתתף בהתוועדויות וזה יגיע. זה לא יגיע. אתמול ראיתי מכתב מהרבא. הרבא כותב שם למישהו, נראה ממכתביו שמזלזל בזולת, כוונתי בזולת לאשתו ומשפחתו, שאינו מקדיש מספיק זמן לדבר עמו בעניין קדוש שבעניין הזה. אתמול בלילה גם פתח, אני קורא אני פותח. הרבא, זה מה שמעסיק אותו, שאיזה זוג בלילה, שלא ידבר, שהוא לא מספיק, על מה? אין לו זמן, הוא מתעסק, הוא הרי מדבר בדברים גבוהים. עתיק, אריך, באמת מפוטף הסמיד היה עושה ליצנות. הוא אומר, מתחת לצמצום הוא לא מוכן לדבר, רק על לפני הצמצום. הוא אומר, אתה אחרי הצמצום כזה לא בשבילך, אתה רק לפני הצמצום מדבר. מה שהיה רואה איזה בחור כזה שכל היום מחפש אסכולס בחסידות, הוא אומר, אצלך זה פגם שיוצא לחוץ, לדבר על מדרגס אחרי הצמצום, לדבר על עצמך, אסור, רק על לפני הצמצום. רק על לפני הצמצום, אני בדור הגאולה מדברים רק על לפני הצמצום. צריך לדבר על לפני הצמצום, צריך, אבל אחר כך תמצא את עצמך. עכשיו ראיתי מהרבא, מדבר על ראיתי מהרבא שהרבא אומר למישהו שהוא נתן איזה סכום של צדוקה, הרבא אמר לו, כזה צמצום, אפילו צמצום הראשון היה כזה צמצום. מישהו נתן לרבא, צ'ק. הרבא אומר לו, כזה, הרבא אומר לו, למה? כי צמצום הראשון, רק האור הסתלק, אבל העצם נשאר. הוא אומר, כאן צמצמת, אפילו העצם שלך גם לא רואים אותו. זאת אומרת, את ההספסטו שלך, את כל מה שיש לך בכל הבנקים, כל החשבונות, זה העלמת אפילו. אפילו אתה יודע, את המינימום שיכלת לתת, אתה יודע, בלי שנספר לכולם למס הכנסה מה יש לך. גם על זה העלמת. זאת אומרת, זה צמצום. זה צמצום. כזה צמצום. לצמצם עד כדי כך לא חשבנו. יש מערה בדברים נפלאים, שרק צריך לחיות עם זה, צריך לחיות. מקשיבים לקולך, אז אמרתי ממך עכשיו, זה המשל. כן. אתה בדרגה גבוהה, והילד בדרגה ממך, ואתה מתפעל ומתרגש ממנו. גם שם אותו רעיון. אתה צודק. הוא ריגש אותי, הוא ריגש אותי ואמרתי, תראה מה זה, איזה טהרה של ילד, איזה טהרה. גם אנחנו בטהרה. טהרה של ילד. מילה שהרבא אומר, הרבא אמר, מבצע חינוך. מבצע אבס ישראל.
כל מילה זה קדוש, זה אלוקות, אין חסימות, טמטום הלב אין, לא אכל דברים שלא צריך לאכול, ולא אכל מה יהיה לדוחה, קצת קורנפלקס, חלב, קצת עגבניות, קצת חביתה, עוד לא התגשם, הרי ממניף צחינו, הוא תופס סטיילוס, וספרו, הוא מקשיב, הוא אומר, מחר עוד פעם וזה, כזה שמחה, בכזה שמחה. למה נהנים שילד אומר לך שהוא לועג, הוא גומקת במרצפת, הוא דברים כאלה? למה זה גורם תעניין? כשהוא כואב אתה נהנה מזה. ואני רואה גם למעלה, ככה מתקבלים עליהם. אמת. למעלה מתענגים מהטעויות שלנו. באבוס התשע מועד. כן. חיים לחיים, מסוודס פעילס, שיהיה בפועל ממש. הרב אמר שהתסקיסטף צריכים לפחות 3 פעמים להתוועד. אז היום זה לילה הראשון של ההתוועדות. לילה ראשון, מחר צריך להתוועד פעם שנייה, אחר כך בשבת, ליל שבת. אלתרבה אמר דרוש ראשון בחוף א', יוטס חוף הוא לא אמר חסידס. המיימר הראשון שהוא אמר אחרי יוטס כסלו היה חוף א' כסלו, הוא אמר מיימר זה דיר שמבק שפונך יעקב סלו. מה היה הסיפור? הגיעו 2 חסידים ממקום רחוק, הם שמעו שהיה הגאולה, אמרו לאלתרבה שהם רוצים לשמוע חסידס. אז אלתרבה אמר זה דיר, שאלו שהם אחראים על הדור מבקשי פונכו, אז אפילו יעקב, אפילו אלו שהם הקיביים שבדור, הם נמצאים בדרגה של מבקשי השם. הוא התחיל להגיד מיימר שלם על זה דיר שם. היהודים הפשוטים שבאו לבקש מיימר, ובחוף א' כסלו הוא אמר מיימר. היה קביעות כזאת, הרב היה אומר תמיד להתוועד. שבת גם. לא. שבת זה היה מתי שהוא יתס חוף. היה יתס חוף משהו. הוא אמר בשבת שיהיה התוועדות, כי זה ג' יומים של שמחה, יתס חוף א'. צריך לדעת שזה ראש השנה. יש בחג נידונים על המים, היום נידונים כמה חסידס יהיה בעולם. בי ובעולם ובבית שלי, במשפחה שלי. זה תלוי כמה שאני רוצה להשקיע במניות האלו. היום יש לשונות פייבן, נותנים לכל אחד אור חדש, אלתרבה, הרב מחלקים, וזה לחיות עם הגאולה ברגעים האחרונים של הגלות. לחיות עם תכנים של גאולה. לחיות עם תכנים של גאולה על עצמי, על הסביבה, על העולם. זה עבודה, זה לא לוחצים על כפתורים. בחב"ד אין דברים שבאים בדרך מתנה, אין. חוץ מדבר אחד, שאלתרבה אמר שמי שישתתף ביתס כסלו, הוא יוציא אותו מן המיצר למרחב, זה הבטחה. בכל הליקוטי תורה אין הבטחה אחת. בכל התניא אין הבטחה אחת. שום הבטחות, הכל דרישות. על יתס כסלו, אלתרבה אמר מי שישתתף בשמחה שלי, יוציא אותו מן המיצר למרחב, מן הגשם אל רוח מן הגיהנם. הרבי שאל איזה גיהנם הכוונה? אמר לא שמה, אלא מה זה נקרא גיהנם? אמר אני יוציא אותו מהגיהנום של העולם הזה. זה הבטחה. הרב ברייץ אמר, שמה פשט לחזוק בקלמקה? הוא אמר, אפילו יהודי שהוא לא לומד חסידס, עדיין לא מניח רבינותם ואולי גם פחות מזה. אם הוא לא אומר ביוטס כסלו תחנון, כי זה יוטס כסלו, אז הוא מחזיק בידית של אלתרבה. זה הרב ברייץ מתאים לו ככה להגיד כאלו דברים. איך אומרים? עד הסוף. בלי. כך. כן? כן, ככה הרב אמר. כן, ככה הרב אמר. כשהרב חזר על אבות, אז הוא אמר, הסכם גם יכול להיות שבי"ח הוא גם לא אומר תחנון. למה בי"ח הוא לא אומר תחנון? כי בכלל לא צריך, אין לו על מה להגיד תחנון. אבל בי"ט הוא לא אומר תחנון, כי זה יתס כסלו. אז הוא יחזק בידית, ואלתרבה אומר, אתה מחזיק בידית, אחזתי ולא ירפנו. הוא בסוף יגיע לבית חב"ד, בסוף הוא יגיע לרבה, הוא בסוף יתגלגל בחסידים. כי הוא לא אמר תחנון יתס כסלו, כי זה התקשרות. שמח ושמחוסן. הייתי היום באיזה בסיס צבאי, ספרדים, בית כנסת, בצפון, ברמת דוד. אז הרב שואל אותי לפני זה, להגיד תחנון או לא? הרב אמרתי לו, ערב בתפקיד להגיד תחנון זה חלל את הקודש ברבים. קיצר, אז הוא אמר לחזן, להגיד איסקדן. פתאום התחלתי את הספרדים, מה זה? אמר, אני אסביר לכם, אחר כך בינתיים צריך להחזיק בידית. אמר, בינתיים מחזיק בידית, אחרי שאני אסביר לכם הסברים. אחר כך כבר ישבו, אמרו לחיים, כבר הבינו שהחזיקו בידית, אז כבר לא היה צריך הסברים. רגע שכבר החליטו לא להגיד תחנון. אמר, זה אצל ספרדים לא להגיד תחנון ביום רגיל, זה שם לשמור, זה יכול להיות זה באמת. חב"ד מאוד מקפידים על תחנון להגיד.
מקפידים מאוד להגיד תחנו. אבל פה זה עניין אחר לגמרי. ראשון לא אומרים תחנו, זה רק יכול לעורר דינים חס ושלום. זה זמן שלא צריך להגיד. מישהו שאל את הרב, למה חסידים יש מכתב מהרב, למה שביום כזה שאומרים זה מעורר היפך החסד. זה מעורר היפך החסודים. ביום כזה, כשאתה כביכול אתה מחלל, אתה אומר, זה שום דבר, זה לא מדבר עליי. זה מדבר עליך רק כשאתה לא אומר תחנו, אבל לפחות לחלל את היום טוב לו. חלל לו, תחנו אני לא אומר. טוב, זה לאחוז בקלמקה בשביל מי שנמצא במצב הזה. בשבילנו לאחוז בקלמקה זה קצת יותר מזה. אי אפשר רק לא להגיד תחנו ולהיות חסיד. זה עדיין לא מספיק כדי להיות חסיד. כדי להיות חסיד צריכים אחזתי ולא ירפנו. פשוט ללמוד חסידות בחיות, בגשמק, ולדבר עם יהודים, וללכת למבצע חנוכה בלי קונצים, ולקחת את הילדים, ולקחת את הבנים ואת הבנות, ולא להתבייש ולדפוק בדלתות. מה יכול להיות הכי גרוע? לא יפתחו לך דלת. מה הכי גרוע? כלב ינבח מאחורה. מה יכול יותר גרוע מזה? מה? יזרקו עליך אבנים? לא יזרקו אבנים. אתה אומר בשליטה של הרב. אתה תדע למה אתה מסתפק, כי אתה לא שותף. אתה עובד זר במפעל. עובדים זרים לא דופקים על הדלתות. אבל מי שמשווק מניות אישיות דופק גם בדלת. חיים לחיים. אחרי שנסיים צריך לנגן את הניגון של אלתר רבי. איי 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 איי
בפעם אמר בשם הצמח צדק שמתי שמנגנים את הניגון של האלטר רבי, מה שכל האומר שמוע כאילו בעל השמוע עומד כנגדו. אז שמנגנים את הניגון של האלטר רבי, אז זה לא כאילו בעל השמוע עומד כנגדו, כך אמר צמח צדק, ואז זה ממש כנגדו. אם לומדים משהו אז זה כאילו, מנגנים את הניגון של האלטר רבי אז זה בלי כאילו, זה עומד כנגדו ממש. אחרי שנגנו את הניגון של האלטר רבי פעם בפברנגן, לא זוכר מתי הרב אמר, אז עמדו נגדו, כבר עמדו, מה מדגישי קצת, שלחו מברק לאלטר רבי. ראש השנה צריך לנצל את ראש השנה כמו שצריך. אני לא יודע, אנשים עובדים אולי מחר, מי שיכול מחר להתחיל את היום המעשה קצת יותר מאוחר, ובבוקר ללמוד קצת חסידות ככה בשופי מחר, להתפלל קצת יותר מאוחר, לא יותר מאוחר, אלא יותר ברצינות, ואולי יותר מאוחר, ללכת לעבודה קצת יותר מאוחר מחר, אז הוא יעשה חסד עם הנשמה האלוקית שלו ועם עם ישראל ועם כולם. ראשון צריך, אם מחר נתפלל במניין של 6 או של 7, ומחר יהיה לימוד אכסידס כמו כל יום, וההכנה לתפילה תהיה כמו כל יום, אז מה זה ראש השונה? ראש השונה צריך להיות אחרת. ראש השונה מתפללים יותר מאוחר, לומדים יותר חסידות, זאת אומרת צריך להיות איזה הכנה, זה צריך להתבטא בכל היום. דבר ראשון בתפילה, אז התפילה צריכה מחר להיראות אחרת, התפילה שחרית, דבר ראשון שחרית צריך להיראות אחרת מחר. אומרים שיש שלמיתה, ואחר כך קמים קצת יותר מוקדם, ולומדים חסידות יותר בשופי, פשוט בגשמיות, ובפירוש מודיעים בעבודה אם זה אפשרי, שאנשים שהם אחרים תלויים בהם וכולו, אז אולי זה יותר קשה, אז צריך לעשות את זה ביום שישי אולי, ביום שישי זה אצל חוף כסלו, אבל אם יש דברים טכניים שאם אתה לא עושה אותם זה לא יהיה. זאת אומרת, זה משהו חיצוני. מחר במקום להתפלל בעניין של 6, אני אתפלל מחר ב8:30. זה ראש השונה. ומה אני אעשה מ7 עד 8:30? אני נלמד זמן אני אתפלל יותר לתפילה. מה, זה יהיה? כן, זה חלק מהראש השונה, שראש השונה זה צריך להיות אחרת. אז בבית מותר שיהיה מפה לבנה, ואתה עם בגדי שבת, ומחר אתה יתפלל יותר מאוחר. אם אתה יכול מחר לבוא לעבודה קצת יותר מאוחר, וזה מתאפשר, וזה לא, אתה לא נמצא תחת רשוס אחר, אם צריך שיהיה איזה שינוי מחר. ואם זה לא יכול להיות, אז תחזור יותר מוקדם מהעבודה. אז מחר תעשה פברנג בבית עם הבני בית, בארוחת צהריים, בארוחת ערב. אבל אם מחר זה יהיה יום רגיל, והכל יהיה ההתוועדות, צריכים שיורגש כל היום שזה יום אחר. כל היום צריך לקרש יום אחר. זה מותר במלוכה, והכל טוב ויפה, בסדר. זה מה שאמרו חסידים, זה שזה מותר במלוכה, הוא לא צריך להיות טיפש, אבל לעשות מלאכה. זה מותר במלוכה, זה לעשות מלאכה. זה מותר, אז מה? אדם נמצא במקום עבודה, צריך לעבוד בסדר, אז יש משהו צריך. אבל אם מחר זה לא יהיה יום אחר, בכל המובנים, צריך גם את החיצוניות. צריך את החיצוניות גם. הילדים צריכים להיות, שיש בגדי שבת, ויש מפה לבנה, ויש כסלו, זה משהו אחר. ויש התוועדות בבית גם. נגנים את הניגונים, מספרים סיפור מה אלתר רבי, ולומדים ביחד השתיקו פרק תניא, עם האישה ועם הבני בית. זה לא יכול, תגיד, אני שומר את זה לשבת, אז מה היה כסלו? אז אתה פטור מזה, זה צריך להיות אחרת. צריך לפתוח יום טוב, ואם יום טוב, אז יום טוב צריך להיות אחרת. ביום טוב מתנהגים אחרת. צריך להיות אחרת, וכל היום זה אחרת, צריך כסלו, זה לא השעתיים, 3 שיושבים בהתוועדות, שזה נפלא, עצם ההתוועדות, וכולו. אבל ה-48 שעות של כסלו צריך להיות אחרת בכל הפרטים, אז המנחה אחרת והמיירב אחרת, זה אחרת. זה רק ליוצס כסלו, זה ראש השונה, ראש השונה מתנהגים אחרת. בסדר, אתה שואל אותי אם עכשיו זה יהיה לך כל השנה, אני לא יודע. אבל בראש השונה גם יהודי פשוט מתנהג אחרת. כי יודע שהיום זה ראש השונה. מתנהג אחרת, מתנהג יותר מרומם, יותר מוגבע, יותר פנימי, יותר חסידי, וגם בחלקים החיצוניים. למרות שזה חלק חיצוני, מה לעשות, אבל החלק החיצוני הזה כן הוא פועל. אנחנו אנשים שכן, החלק החיצוני כן גורם. כשאתה עושה סעודה חגיגית, אז זה פועל משהו, עולים אתה שם על השולחן,
רק איזה משהו לצאת ידי חובה, זה משהו אחר, אתה רואה מה מתכוונים, כי אתה נשום בגוף, אז יש דרך איך לפני, אתה רואה שיש באופן כזה, אז זה לא חיצני שבמקום הפנימי, זה חיצני שעוזרת לנשום בגוף להרגיש את העניין. אז זה מתחיל מזה שתחילת היום והתפילה מחר צריכה להיראות אחרת. אחרת, או לקום יותר מוקדם, או להתפלל יותר מאוחר, אחד מהשתיים. מכיוון שאני מכיר את עצמי, אני אומר להתפלל יותר מאוחר. כן, יותר מאוחר, אני אקום יותר מאוחר, אני יודע כל אחד קם ב6, יקום ב4 מחר, אני יודע, תקום בשעה שאתה יכול להתפקד. אבל קצת תקנן יותר, לא במקום לתת יותר לנפש הבא, אבל שיהיה אחרת. זו זין אנדוש, שיהיה אחרת. ושהאחרת הזה יתבטא בכל היום. כל היום זה אנדוש, זה משהו אחר. יותר לומדים חסידות, יותר מדברים עם יהודי שני, אז אם אלה האווירה אחרת וההתרומות אחרת, זה אחרת. כל היום, זה מתחיל מהבוקר. אם בבוקר לומדים שעה, שעתיים חסידות, ומחר מתפעלים יותר במתינות ויותר ברצינות, אז ברור שכל היום יהיה כבר היום תבדיקסטינג, יהיה משהו אחר. אבל אם מחר גם נמהר ככה שנחיים כבר בגלל של 6 ו7 וב7:30 להיות אחרי התפילה, וכבר לעמוד במכולת למכור את הלבן ואת זה, כל אחד עם הלבן שלו, אז בסדר, אז צריך רחמים מרובים סתם, אני אומר את זה בתור עצה פרקטית, יש פרקטיקה, יש מדברים את העניין הרוחני, אחר כך צריכים גם את העצות הפרקטיות בשטח. חיים לחיים. מה אתה אומר? ודאי שצריך גאולה, כן? השאלה. מה שאנחנו מדברים זה לא במקום גאולה, אנחנו מדברים ליצור גאולה כרגע ברגעים האחרונים, כל אחד שקצת ירומם את עצמו לגאולה, קצת להתרומם. הרבי דיבר על משיח, הוא אמר, לא רק שמשיח לא הגיע, גם מהגלות הפנימית עוד לא יצאו. יש אחרים שצריך קצת לחג הגאולה, צריכים קצת להתרומם. חיים לחיים.